אהלן, אורי אוזן! שבוע טוב. שבוע טוב לניר צדוק. אהלן, שבוע טוב. ניר, אני רוצה להתנצל בפומבי על הפקקים של היום. חשבתי עליך, אני מתנצל. דיוויד הגיע, קבע איתי, אמר שהוא יהיה פה ב-8 בבוקר. כמה היה לקח? שעה מעבר. מה שיפה בדיוויד, זה שהוא בניגוד אליך, הוא מאשים את הווייז. אתה בא, אתה מאשים את הפקקים, אותי, וזה, דיוויד בא, שולח לי הודעה קולית, תשמע, חשבתי שאני אגיע כבר בשמונה, אבל הווייז waze הוסיף לי חצי שעה. יפה, זה דרך נחמדה לקחת את הדברים. הווייז waze הוסיף, ולא התנועה. אני מתנצל, ניר, אני מתנצל. יש לך סיבה? אנחנו נעשה מהלכים. יש לך סיבה טובה. ונגרום לך לא רוצה. להיות... לא, לא פעם להיות ב... ברכבת, לא אני באתי בא זה... ברכבת. אה, ברכבת. תכלס, אגב, לא, אתה, לא יש לך החדה פה. יש לך החדה פה, לא יודע אם נראה לי שהיא עובדת אני עכשיו. אני עשיתי ברכבת שהיא עובדת. נראה לי שהיא עובדת. לא, נראה לי יום ראשון, אבל זה פשוט קשוח. וזה, <ש> אבל ניר רצה פרק, <ש> ויהיה פרק, סכם <שקל> את העונה הזאת <ש> עוד קצת. כי צריך לסכם קצת. לא סיכמנו אותה כבר הרבה זמן. בוא נתחיל מזה, אורי. כמבקר האירועים של השנה, ואתה איש תרבות, רצינו לייסד לך פינת תרבות. הבנתי, איך היה בכלל בחיפה הערב הזה? היה מדהים. אני חושב שלאי אפשר לקחת כמובן מאליו את זה ש-30 אלף צופים מגיעים כל פעם לסמי עופר. אווירה מדהימה. אה, אלופה, אתה יודע, מן הסתם מהראויות מרא, אה, ומהמוצדקות שהיה ברור לאורך כל הדרך שהיא תיקח, אבל... אני חושב שזה בעיקר היה הקהל, אחרי באמת תקופה, כל, כל מה שהיה להם עם סכנין שהם באו ולא כן. היה משחק. קודם כל הם באו והיה משחק, זה כבר <laughs> ראוי יצא. זה יצאים. כבר יפה, ולפני זה לא היה את היציעים מול מכבי תל אביב, כן. ומאחור <ח sigue> הם, הם היו סגורים. וכל הפיאסקואים של המנהלת, אז מילה טובה למנהלת על עוד משהו, טקס, בלי עסקנים, רק ארז חלפון ויאנקלה שחר מעניקים צלחות. מסודר, יפה, מכבד, מכובד. ממוטח. אף אחד לא נדחף להם, לא להם, להם לפריימס של ההנפה. חלק מהקהל שפרץ אחרי באיזשהו שלב, הקהל, רוב הקהל שרק לו בוז והם יצאו החוצה. באמת יפה. ואתה יודע, מאמרות שראינו לא מזמן, בשבועות האחרונים באנגליה, קהל שנכנס למגרש. בסדר, אורי. זאת פעם ראשונה בתולדות הפודקאסט שאתה אומר שפה היה משהו ומראה את אנגליה כדוגמה לא טובה. לא, כדוגמה לא טובה מבחינת התנהגות הקהל. כן, כן, <תקפו כן. תקפו מאמן של קריסטל פלאס, פתיק גבירה, והוא החזיר. בעט למישהו בטוסיק. כן, ונגחו בקפטן לא יהיה רדיוסים, אני שוב מרגיע. לא יהיה רדיוסים. ‫-לא יהיה רדיוסים. אה, ואני חושב שאחרי כל מה שקרה פה, אה, אז, והעונה הזאת, אז כן קיבלנו אקור ציום מאוד מאוד אה, מרשים בסמי עופר. אני חושב שזו עונה שבה שוב הוכח שכדורגל הישראלי זה הספורט מספר אחת פה בהפרש גדול, 30 אלף איש באמת בכל משחק. היית צריך את ה... <laughs> לא הייתי צריך, <laughs> אבל זה, אני חושב, קריאת השכמה למינהלת. כן. כי בטח אחרי, אתה יודע, היינו פה שנה וחצי ואני זכיתי, לא זוכר, לא יודע אם זכיתי, הייתי במקרה, בתקופת הקורונה שידרנו משחקים בלי קהל, וזה היה מאוד מאוד קשה. אני חושב שזה רק הדגיש את הצורך בזה, שלהג... להדג... זה רק הדגיש את זה שאסור לנו בשום פנים ואופן להגיע למצב שלא יהיה קל, להפך, אנחנו צריכים לעודד. עכשיו, מכבי חיפה, כן, היא מופת שיווקי. ו... אתה יודע, אני, לא... אני הייתי גם בקריית אליעזר. היה שמונת המשטפים בקריית אליעזר, היינו מבסוטים, זה היה נראה לנו מלא. והיום 30 אלף איש, באלן דאלן, וגם אוהדים של נתניה אתמול מילאו את כל היציע. דרך כן. אגב, הם יישארו עם השחקנים שלהם, זה 20 דקות אחרי המשחק, מחאו להם כפיים. אתה רואה, נבנה פה משהו טוב, אל תהרסו את זה, להפך, תשתמשו בפלטפורמות כדי עוד יותר להביא את הקהל, מחירי מקסימום לכרטיסים, אה, הודעה מראש על זמני משחקים, ביטול כמובן, או, או ביטול או שימוש. הרבה, אתה יודע, מן הסתם אפשר להשאיר את זה בתקנון, אבל באמת במקרה קיצון מאוד מאוד גדולים להשתמש באנשים שמרחיקים את הקבוצות מהמגרש הביתי. כל הדברים שאפשר לעשות בזה שבניגוד לאנגליה לצורך העניין, ההוא שנגח בבילי שרפה בכלא כבר בבית כבר... סוהר, חצי שנה, כן. זה כבר נגמר. אל תדאג, זה לא יקרה זה דק. לא יקרה אצלנו, אבל אפשר למצוא פתרונות, וערבים כמו אתמול, אפשר לחוות אותם יותר. אני לא הייתי בבלומפילד, אבל אני מניח שגם שם הייתה אווירה חגיגית. הייתי ב... ואנחנו, חגיג ואנחנו נזפר, עוד מעט נספר, אני שלחתי את עצמי. ואני חושב שזה מחזור סיום יפה, לעונה לא קלה גם מבחינת השיפוט, דרך אגב אתמול שיפוט נהדר של גל איבוביץ', כן. י יגאל פריד אמרתי באמת, שאפו, שתי נקודות אור בעונה שחורה של השופטים. מרגיש לי שגל איבוביץ' שפט את כל המשחקים בין מכבי חיפה לנתניה בחמש שנים האחרונות, לא יודע, ככה זה מרגיש. יכול להיות, יכול להיות שיש כאלה שלא רוצים לשפוט, אבל הוא נותן למשחק לשחק, אז היו אתמול הרבה נקודות... אור. בואו רגע תספר על המשחק גם קצת, היה משחק טוב. היה משחק מצוין של מכבי חיפה, עלתה בהרכב... שמע, תזכיר לי, אתה אתה איש ההימורים, מתי קבוצת חוץ באה לסמי עופר, ש-40% מ� קודם כל יושב, למכה יושב, למכה יושב, יושב מולך עוד אחד מה-40 אחוז. אוקיי. אני, אני לא האמנתי לא, שתנצח, אבל בסדר. אני ברגע שראיתי את ההרכב של מכבי חיפה, אמרתי סבבה, זה די משני, זה עדיין ספקנים טובים. אבל הם ניחשו לפני ההרכב. אני אומר זה די משני, אבל מה שאני התבססתי זה שראיתי ביום חמישי את החגיגות. הקבוצה ביום חמישי חגגה, כאילו חגגה חגגה, יענו, ואז na. אמרתי, אני לא נגד, הכל טוב, אבל אמרתי, תשמע, כבר חגגו, כבר כל ימים אחרי, לא חשבתי שנטליה תנצח בהכרח, חשבתי אבל שמכבי חיפה לא תנצח, זאת אומרת שיהיה איקס 2, אבל בוא רגע, מכבי חיפה עולה ככה. מכבי חיפה עולה עם שלושה בלמים, בתחילה הוא רימה עם רודריג איזה שתי דקות, בכר אוהב לעשות את זה בקישור, ואז הוא דחף אותו חזרה לאגריה. ניר מת על המהלך הזה, אני קורא לזה, The ניר צדוק, הכי, הכי מזוהים אולי יחד עם אבו פאני עם המועדון okay. שגדלו במועדון ועם דוניו וצ'יבוטה בהתקפה והקישור ניצח את המשחק מחמוד ג'אבר הצגה הצגה נתן באמת יופי של שחקן הרבה אתה יודע מה? אני לא חשבתי שהוא כל כך טוב הוא ממש טוב עם שני בישולים הם היו אינטנסיביים הם, הם ידעו שנתניה לוחצת אז הם אה, דילגו עליהם ולמרות שהם רואים משפט עם משחק הרגל שלו איך נגיד את זה בעדינות לא מהמשובחים מה שזה די פגע בהם אז עדיין, הוא מבחינת טקטית בכר בא מוכן, הוא שם את שני החלוצים על שני הבלמים, ומכבי חיפה שיחקה כדורגל נהדר, נטרלה את הלחץ של נתניה, היא, היה קצב טוב למשחק, הייתה אווירה מצוינת, באמת משחק סוף עונה, שהכיף לראות אותו גם בגלל האווירה וגם בגלל שהיה אחלה כדורגל. שוב, מחמוד ג'אבר זה היה באמת מעל כולם, וגם... קצת עצוב על משפטי, אתה יודע, היה אמור לשחק בגמר גביע, קרה לו מה שקרה, אבל חוץ mm. מזה, מכבי חיפה יכולה לציין, לציין ערב מושלם, מכל הבחינות, ארגונית, חגיגתית, הכנתית לגמר הגביע, אבל משהו אחד, אני, הם לא שיחקו מול סכנין. זה אומר ששחקן כמו שרי, והצילי ישחק מחצית, הם הרוויחו אותו עם גול בבישול, אבל שחקן כמו שרי לצורך העניין, ואלי מוכן לשחק דקות מעטות, הם כאילו אתה באים... אתה אומר זה יפריע להם לגביע. אני חושב שכל העניין הזה של המנוחה... עם כל הכבוד, אין יותר מדי פה מה לנוח. דוניו הוחלף במחצית הזו, כנראה יפתח בגמר גביע. באמת היה פה מחשבה לגמר גביע. ה... הכל היה מוכוון לשם. הרבה פעמים כשאתה נותן לקבוצה לנוח יותר מדי זמן, ואצלהם זה היה כפוי, כמול סכנין זה מה שקרה. חזיזה עם צהובים, לא... דין דוד עם האבל שלו, וגם הוא עם צהובים, אם אני לא טועה, לא שיחק. אה... הם... יכול להיות שהם יבואו קצת חלודים לגמר גביע, אבל אתה יודע, זה בדיעבד נדע. בכל מקרה, מבחינתם, אני יכול, מבחינת... תשמע, להגיד חלודים זה ו... קצת, ש... uh, זה, אתה יודע, סחריים. מה סוף זה לא, אני מסכים איתך שאולי זה... לא, גם במכבי חיפה אמרו את זה. לפעמים כשאתה נשבע לך רצף משחקים, זה. אתה יודע, לפעמים כשנשבע לך רצף משחקים, אתה קצת נהיה יותר כהה. כן, הצילי... טוב, נשמור את הדברים האלה להרכב ש... שלך, נשמור את זה, אתה בחרת את הרכב העונה. Okay. אה, כבר נגיד שכל מי שלא אוהב את ההרכב של אורי, או כן אוהב את ההרכב של אורי, אז אורי הוא הכתובת. בהחלט, אה... אני הכתובת. רק שתדעו, זה מייצג את דעתו. לא, ואנחנו סובייקטיבי. גם נגיד אולי דעת אלו וזה, אבל אני רק רוצה שמי שרוצה יתקוף את אורי, שיתקוף את אורי. אז אני אשמח שאני מקריא את ההרכב, חכה, לי את חכה, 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 לא, תדאג, חכה, לא שוער מצאתי. למרות שאם מצאת את השוער, אתה, שואר שואר אתה כשה, גם יכול למצוא מגנים. לי, אבל אתה יודע, אפשר לשחק בלי מגנים, אי אפשר לשחק בלי שוער. נכון. זה ההבדל. אז מכבי חיפה ולצח 4-0 את נתניה. נתניה, אה, איך, כאילו, היה לה חשש לגבי אירופה, מבחינת אה, פוטנציאל הנקודות. אה, וצריך רק להגיד דבר אחד לגבי מכבי חיפה, כי אנחנו חשוב, אחרי זה שחקנים נדבר אה, ספציפית, אבל אה, סיימו את העונה בסטייל, שזה גם חשוב. אתה מאוד זוכר כזה את הסוף, וראינו שכשהפסידה זכו את זה גם, אז גם לסיים ככה, וזה באמת, התוצאה מפתיעה, זאת אומרת, הרביעייה, והתקפות יפות, מאור לוי שם עם אצילי מלמעלה, עם המסירה התקפה יפה. בית"ל אביב הזכיר ימים כקדם, היה טוב, ממש. זאת מכבי חיפה שראינו כאילו לא מעט פעמים השנה, אבל הרבה זמן לא ראינו מכבי חיפה טובה, אז זה היה, נקרא לזה, מרענן לראות. עזר לה uhm גם, תחשוב שתיקח גם מסכנין שלוש נקודות ושלוש אפס, נכון? כן, אז זה ישפר עוד יותר את מאזן השערים שלה. אפילו שמונה נקודות בסוף היא מסיימת את העונה, שזה אומנם הכי נמוך, אם אני לא טועה, בעשור האחרון, או שני הכי נמוך בעשור האחרון? לא, פאקו היה פחות. חוץ מפאקו, חוץ מפאקו. פאקו גם היה... כן, יכול להיות שחוץ מפאקו. פאקו היה שם את המשחק הזה עם הדרבי. אני לא זוכר עם כמה קאש סיימה, צריך לבדוק עם כמה קאש סיימה. אז חוץ מפא� דעתי לא יודע כמה קש כמו שאתה אומר חוץ מפאקו זה הכי נמוך אבל פאקו היה שם איזה עניין עם הדרבי ועדיין זה יותר ממנו ו... ושוב אני חושב שמכבי חיפה להגיד עוד משהו התחילה את העונה ליולי אני בכלל לא הייתי פה הייתי בלונדון שתבין כמה זה היה מזמן התחילה בלעדיך תבין זה כבר הזוי גד... אה, מאוד מוקדם 59 משחקים שזה הרבה mm -hmm. זה לא ליברפול אבל זה הרבה ובטח לקבוצה ישראלית עם סגל קצר, מסע מאוד ארוך באירופה, אני חושב שאם היא תזכה בגביע, זה תהיה עונה אדירה, ואף אחד לא יזכור שהאי עשתה 78 והיא עשתה 81. קריית שמונה עשתה 73, עם משחק יותר, היו אז 37 משחקים. אז חוץ מקריית שמונה ופאקו, כן. חכה, אם נבדוק עוד אתה תגלה עוד. זה לא משנה, עוד פעם, בסוף מכבי חיפה המטרות שלה היו לקחת אליפות, אפשר לעשות על זה V גדול. וזו הייתה אליפות מוחצת, לקחה את שני התארים המוקדמים בגביע הטוטו החדש ובאלוף האלופים, הגיעה לשלב הבתים בקונפרנס ליג, ואם היא תיקח גביע, על סף השלמות, כאילו, מבחינת עמידה במטרות, מושלם. עכשיו, ניר צדוק, במקביל למשחק הזה, שוחקו עוד משחקים, אתה צריך להגיד גם קודם כל, באמת לתת גם את הכבוד להפועל באר שבע, שניצחה את סכנין, אה, והבטיחה את המקום השני. סידרה לי ארוחה גם נגד חבר טוב שטען שמכבי תל אביב תסיים לפני באר שבע. אין לך מושג, נקודה, כאילו, זה לו טרשטוק. אין לך מושג שחשבת את זה. הם פספסו איזה שבוע שעבר. זה היה כבר לפני איזה חצי שנה, כן, ההתערבות. אבל באר שבע, תודה לך על הארוחה הבאה, אני אחשוב עליכם. ניר, אתה רוצה איתי? תעשו את הארוחה, את הארוחה. נעשה את הארוחה בבאר שבע, יאללה, למה לא? אז באר שבע ניצחה. אין, כמו במשחק של מכבי חיפה, אין יפה מאוד, גם מסיים מקום שני, לא שזה יעזור לו יותר מדי הלאה, כאילו המקום השני או השלישי, אבל בסך הכל, אם צריך לסכם, אני לא חושב, היה קשה לחשוב את זה בתחילת השנה, זאת אומרת שתסיים שני. נכון, ברור. קודם כל, מכבי תל אביב לא סיימה שנייה מאז שג'ורדי הגיע, שלישית מאז שג'ורדי הגיע לפה. כן. אז בוודאי שאתה לא תחשוב על זה, ומכבי חיפה היה ברור שהיא הכי טובה. לאורך כל הדרך, אתה יודע, אתה יודע, אחד הדברים שהיה פה מאוד מוזרים, שבאר שבע הוליכה את הטבלה 11 מחזורים? כמה נראה? 14. 14 מחזורים? כן. ולאורך כל 14 מחזורים, אני לא חושב שהיה מישהו שחשב שבאר שבע תיקח אליפות, כולם אמרו מכבי חיפה זה עניין של זמן, עניין של זמן, עניין של זמן, וכולם כנראה ידעו על מה הם מדברים. אם תצליח לסובב את זה, זה יהיה העונה שתגיד טוב. אני אגן על החבר שלך שחשב שמכבי תל אביב תהיה שנייה, גם אני חשבתי שמכבי תל אביב תסיים שנייה, וזה לא היה רחוק, אני הייתי בטוח שזה יקרה, האמת היא. ובאר שבע מסיימת עונה טובה, רק נקודה אחת בעייתית פה. אני חושב שגם מעלונה עשתה כמה מהלכים אמיצים, גם נקודה אחת בעייתית, שהבסיס, היא לא יצרה מה שמרקו בלבול יצר לברק בכר. בסיס שאתה מוסיף עליו שניים, שלושה... או מה שאלישע יצר לברק בכר. או מה שאלישע... חוכמה גם לבוא אחרי, כן. אני לא אוהב את ברק בכר אז בכר בא והביא אז בזמנו את וואקמה, שעשה את השינוי, וגם הביא, אתה יודע מה? בכר גם הביא יכולות אימון. הוא מוסיף יכולות... מה זה הביא את וואקמה? הוא הביא את וואקמה. Okay. בסדר, בוא. עוד פעם, בית או וואקמה, זה הכוונה, את החוליה החסרה, אבל בכר, אלישע מבחינת אימון, בכר הוסיף על זה, העלה את זה רמה. עוד רובד. עוד, רובד. עוד רובד. עוד הרבה רבדים לדעתי, אבל בסדר, אלישע, אבל באמת הכין לו תשתית טובה. מה, מרמנטיני לא שכנע אותך עם הגול הזה? אבל לא, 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 לא מגול... עזוב מרמנטיני, תשמע, תחשוב על זה. מה, חטואל לא שכנע אותך קבוצה מאוד לזה. מבוגרת. הם יצטרכו לקבל הרבה החלטות, חלק אה, זרים, הם יצטרכו כנראה להחליף שלושה-ארבעה זרים אה, שיש להם אה, את ויטור, הם מרוויחים אותו ואת בררו, כן. שיש אומרת, שני yes. זרים ישראלים. אה, זאת אומרת, זו נקודה אחת שאתה אומר שהיא... ועדיין, בתחילת שנה הבאה, כולנו פה נשב ונגיד שהם אה, אה, שלישים בסדר. מה הם רוקאביצה? לדעתי, יחזור למכבי חיפה. יחזור בחיפה. לחיפה? כן. כן. בתור חלוץ אה, בתור שלישי? בתור חלוץ נוסף. לא יודע אם שלישי. מה זאת אומרת, לא. שני? דין דוד הולך? אני חושב שהוא יהיה יחד איתו. דין דוד לא אליך, השאלה אם דין דוד ורוקאביץ' זה, זה, זה המקום אגב. לא, דבר. הם מביאים זה, אמורים להביא זר. אז היו שלושה חלוצ. חלוצים? כן. כן. Okay. Okay. צריך, הזכרנו יש דין... יש גם את בן סער שם, שגם ביתו צריך... דוניו לא ממשיך. לא, צריך... לא, לא ימשיך. רגע, קודם כל חשבתי על דין דוד שנגיד זה רק בהרכב, אבל משתתפים בצערו על הלכתה של אימו, עצוב, עצוב, עצוב. והיה מאוד סמלי ויפה. שדוניו חגג עם החולצה. זה היה בדקה 21 כן, מדהים. זה צ'יבוטה, לא דוניו. צ'יבוטה, נכון, נגד דוניו קטע שני. צ'יבוטה הוכשל, הבקיע, רץ עם החולצה, סליחה. טוב, הקטע ש... רגע, רציתי להגיד את זה עכשיו. אז זה באר שבע. לא, בא... מה רציתי להגיד? שכחתי. מכבי? לא, מקבי. תמין, תמין. לא, אבל, לא רציתי, אבל סבבה. רק... מה שרציתי להגיד עכשיו זה היה דבר גאוני, רק תדעו. אני לא, לא זוכר מהו. אבל שתדעו, זה היה ממש דבר אה, גאוני. אנחנו נעשה אה, הפסקה ונעבור אה, לעוד משחק ששוחק אתמול. אני מחכה לג'ינגל. נכון, לא אמרתי לך. כאילו, אמרתי לך לפני. איזה באזה, אני לא זוכר מה רציתי להגיד. תיזכר תוכנית. בואו נתמרמר על הפועל תל אביב, אם ניר צדוק. אני רוצה להתמרמר על משהו שקרה בדרבי התל אביבי לפני כל... כבר שקשור למשחק, לאבוקות ולהכול, אוקיי? לא יודע אם אתם שמים לב או יודעים, או מה אתם עושים במחציות במשחקים. וזה לא הפועל, הפועל היא לא הקבוצה היחידה. היה אתמול במחצית, איזה, לא יודע, 12 דקות של מזל טובים. שזה הכרוז, יש על המסך תמונה של מישהו שיש לו יום הולדת, והכרוז מקריא מזל טוב למי שיש לו יום הולדת, כאילו מאת מי שהזמין את זה. זה לרוב כאילו המשפחה, מזל טוב לאסף דיין, אוהבים אותך, זה פה, שם, תשאר כמו שאתה. קודם לפעמים כל... לפעמים יש דחקו, אתה אומר. קודם כל. מה זה האיחול הזה? תשאר כמו שאתה? אף אחד לא מצפה ממך להתקדם, להשתדרג? מה זה תשאר כמו שאתה? ילד אולי, בן 14. אולי, אולי הוא כבר גבוה. מה זה תשאר כמו שאתה? אולי תשתפר, תאתגר את עצמך. בוא, איזה ברכה זה. <laughs> <laughs> זה. הלוואי שבחיים לא תצא מאזור הנוחות שלך. סתם, כאילו ככה. בקיצור, הכרוז שגם ככה בדציבלים גבוהים, וסליחה פה על ההזדקנות שלי, כן? אבל 12 דקות מונוטוני, פשוט מקריא, רשימה שמית של מזל טובים, לא עלינו זה נשמע כמו משהו מאיזה ס אני גם לא בא להאשים אף אחד, אני פשוט אומר שזה היה נוראי, זה קשה, הוא צועק וזה רק מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב. זה הדבר הכי קשה אני אומר שעל זה... בחוויית האהדה להפועל תל אביב, זה 12 דקות מזל טוב במחצית. לא, יש את זה גם במכבי. אני אומר, כל התיקונים שצריך לעשות במועדון, צריך להתחיל מהברכות הארוכות מדי. אתה צוחק, חייבים, חייבים. 12 דקות רצוף, רצוף. אני אומר, כמה אנשים שם היו לראות את מזל טוב? רגע, אז מה הבעיה? הברכה ארוכה מדי או הברכה... מלא ברכות רצופות. היא חסרה את ההשראה. קודם כל, ברכות עם השראה. אפשר להביא, אפשר להביא... לא, הברכות אין השראה, כי מי שכותב אותם הוא לא יודע לכתוב, זה המשפחה. אז מה הבעיה? התוכן או ה... יש קהל גדול, יש הרבה מהולדת, אתה לא יכול להגיד אין לי זמן. יודעים שיש לך זמן. תקשיב, יצא לי להיות באירועי ספורט, כן? אני לא ראיתי מינה כזה. מה זה הדבר הזה? שלח לו אלבום. מה אתה רוצה שהשחקנים יחתמו לו? אולי יכלו לעשות את זה בזמן האבוקות? היה הרי הפסקה ארוכה של הדרכות. אתה רואה אורי? אז אתה, יודע, אתה, אתה רואה? לא ככה שeur, אני אוהב אותך. נכון? גאון, כן. קודם כל אתה בא, כתבתי את זה בטוויטר, אתה יודע שזה הולך לקרות. זה מה שכאילו, זה השלב הבא של הדברים. שאתה יודע זה יקרה. זה קרה כבר. אתה יודע שאתה מתחיל לשחק דקה עשרים. אתה יודע את זה. ואף אחד לא עושה כלום לגבי זה. רשת? <Lakes> מה זאת אומרת? רשת? לא, אני לא מדבר על זה. לא מדבר על זה. לא להתחיל את השעון. לא להתחיל את השעון. פעם הבאה, אם אני שופט. פעם הבאה. אני אומר לשחקנים, לשני ידים עם הכדור, אני עושה, תקשיבו, אני שורק עכשיו, אל תציעו את הכדור. אני לא באמת, זה לא שריקה של באמת. שורק, יש אבוקות, הזמן לא התחיל עדיין. איזה מתסכל זה, אתה רואה את הזמן, אתה רואה 37 דקות למשחק, אתה יודע, שריקת פנטום. כן, שריקת כאילו. איזה שריקה בכאילו. לא אמרתי, אהההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההה הוא נעצר. נכון, נכון, צודק. דוב נבון. רק בשעון של השופט. לא, לא, זה מעצבן. זה שיש דקה 63 במחצית ראשונה זה תקשיב, תוספת זמן, תוספת זמן 17 דקות, אגב, היה צריך להוסיף 21. הוא הוסיף 19 בפועל. הוא הוסיף 19. רגע, אתה יודע מה לי מפריע? אתה שאלת? שנייה. שלא שמים רשת, זה ברור שזה יקרה. שנייה, אני אגיד לך משהו. מה קורה עם הרשת, אגב, זה חוזר על הקהל? הם לא יזרקו. אני אגיד לך משהו. כן, עובר אותה. זה זוטות. אתה לא יכול להילחם בזה קודם זה כל, אבל זה לא הסיפור. ואין סיבה נכון. להילחם בזה גם, אני אגיד לך את האמת. נכון, אני גם חושב. אם אנשים, אני אגיד לך, יותר מאנשים שסובלים מזה שעיכבו להם את המשחק ברבע שעה, מתוך, לא יודע כמה היו אתמול, 20 ומשהו אלף, 95 אחוזים מתוכם, יואו, וואו, ומצלמים, ומצלמים, איזה זה, איזה זה. נכון. אז בואו נתיישר עם זה, שלמרות שזה כאילו מקובל להגיד, וזה כאילו הבונטון... או, זה אלימות, וזה ברברי, וזה הורס לו okay. את הכדורגל, ו... למה לא מסדירים את זה? עכשיו, מה זה להסדיר את זה? אנשים רוצים שמישהו יעלה את זה אנשים, לאינסטגרם בשבילם. אנשים, אנשים, לא, אנשים <laughs> עושים את זה כי זה אסור. ברור. ברגע שאתה עושה את זה, אתה לא יכול לנרמל את הדבר הזה. כל העניין פה זה בהגנבה של זה, בחוסר הציות שבזה. זה לא רק בשביל הוואו, אבוקה. זה... זה קטע שאני עושה את זה למרות שאסור לי. אז אני לא אומר שאם יגידו להם, בואו תעשו את זה בחוקי, אז יוותרו על התענוג. אבל ברור שהדרייב פה הוא עצם האיסור של הדבר. כן, אני, אני כן חושב שנגיד, זה אם... זה הריגוש גם. אם עכשיו הרבה שנים לצד ענישה רצינית ספציפית ולא קולקטיבית, אז הקבוצות היו עושות דברים כאלה, אז זה אולי היה עוזר, אוקיי? אני מסכים איתך שיש כאלה שהם לא עושים את זה כי זה יפה, הם עושים את זה כי זה אסור, אבל אני לא מבין, יש שם כל כך הרבה אמצעים. הייתי גם פודקאסט אצלנו מה מצב, ואלדד הניב דיברו על זה שהיום כולנו מצולמים ברחוב במלא מקומות, וכל זה מצלמות פנים וזה. אם באמת מישהו רוצה לעצור את התופעה הזאת, זה הדבר הכי קל בעולם, כן? כאילו, הכי קל בעולם. אני תקשיב, אני ראיתי אתמול, שנייה, שנייה, אני ראיתי אתמול, אתה יודע, אתה מצלם את זה סתם, כי זה באמת יפה. אני ראיתי, אתה רואה אנשים מחזיקים את זה. אתה רואה אנשים לפני שהם זורקים, מחזיקים את זה. כך אחד. אם אתה באמת רוצה לעצור את זה, ולא סתם רוצה לקחת כסף לקבוצות, או להזיז קהל וזה. כך אחד שמצולם ככה עם האבוקה. המשטרה אמורה להחליט. נכון, המשטרה, ההתאחדות מה עושה? ההתאחדות עושה אנשים קולקטיביים. אם באמת רוצים שזה ייפסק, קח בן אדם אחד ותעשה לו, תן לו עונש אמיתי, ואף אחד לא עושה את זה. אני חושב שזה משהו שכולם נהנים ממנו, וכולם, גם תסתכל על היחס ה... נקרא לזה דו פרצופי של גופים משדרים לדבר הזה. הרי כל פעם שזה קורה, זו הזדמנות להגיד, נו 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 נו, ולא מצלמים ולא זה, אבל בפרומו זה כאילו, וואו, אדיר, הרגש בבלומפילד והתפרץ. כמה אבוקות, הרי היחס של אבוקות בדימונים למשחקים, כן. הוא גדול בהרבה כן. מהיחס של, כן. נקרא לזה, הערכה מקבלים בזמן אמת. כן. כאילו, <אז> מזל טוב לאייל. <אז> לא, אם זה היה הולם את היחס שהמחלקות <אז> הפרומו של הערוצים מוצאות באבוקות, אז, <אז> כן. <הם> אומרים לך, <אז> השדרים <אז> היו אומרים, <אז> אבל זה מדהים, איזה יופי, וואו, איזה, אנחנו מצטמררים. אבל <אז> הם <אז> לא <אז> <אז> עושים את זה, כי זה כאילו גם מרגיש בונטון, שזה איזשהו משהו שאפשר לבקר בו. אלף דברים שלא בכך קשורים לזה, אז נראה לי שכולם מרוצים על תעשייה של האבוקות, מי שמדליק את זה נהנה מזה, מי, שמצ... מי שלא מדליק את זה נהנה מזה כי הוא מצלם את זה, ומי שמבקר את זה נהנה מזה כי זה נותן לו את הפלטפורמה המצוינת להגיד, אני... אנחנו ככה פה ובניגוד לזה אנחנו ככה ולמה לא עושים ככה ולמה לא עושים ככה. שמע, רגע, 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 אני לא נכנס עכשיו לכמה שזה מסוכן. ולכמה זה הורס את הדשא וכל הדברים האלה, אתמול מנהל בלומפילד גם עבר מאחוריי, הוא עושה לי יואו איזה מזל, זה המשחק האחרון נראה לי, הדשא כאילו באמת חטף אתמול. זה עזוב, ברור שזה עושה רע, כן? יש אספקטים רעים בזה. יש גם אספקטים טובים. אני מודה, אני מודה שבמישור הכי שטוח שיש והכל, אני נהנה רצח, כל יכול? הזמן אבוקות. בואו גם נגיד את האמת, שאתמול אלה היו ה-17 דקות היחידות שהיה כאילו ממש היה מעניין בהם, כאילו היה דקה, הדקה של הזריקה, היה ממש זה, א� לא, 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 אני ד... לא ביקרתי, לא, אני רק אומר שהוא ש... לא מעניין. מה הציפיות? הרי הדרבי אתמול... לא, האיכות הייתה לא מעניינת. הדרבי לא מעניין. אתמול, אבל עניין. גם לא צריכה להיות איכות. הדרבי אתמול מתנהל כמו כל הדרבים האחרונים. אותו דבר. ממוחלט, ריקן קובר את הפועל. כנראה התנהל כמו רוב, רוב הדרבים הבאים, שמכבי אפילו לא צריך... היא לא צריכה לי, היא גם יודעת שהיא יש... לא צריכה. כדי לנצח ביותר היא מגול. היא לא צריכה. אז רק לסכם את הסיטואציה הזאת. זה לא זה קשור זה... גם יותר מגול, פחות מ... היא רגע, לא צריכה לעשות שום דבר, היא צריכה שנייה, להגיע למחצית רוצ... שנייה שהיא לא בפיגור 3-0. נכון, רגע, עוד שנייה, כי על זה נדבר רק... נס... ואז היא נס... מנצחת. נס... נסגור את נושא האבוקות. אין גם, אי אפשר להוציא פה מקונטקסט אורי את העובדה שהאוהדים כועסים על איך שהם לב... בנושא שלהם, ועכשיו זה כבר קטע... אה, כן? Yes. רדיוסים? נזרוק עוד. נכון. רדיוס נזרוק עוד. נזרוק הנה, הנה מכבי תל סגרו להם את שער 11 פיגזו את הכל באבוקות, אני מניח שהאחריות השילוחית פה היא בכלל על הפועל גם, לא יודע. הפועל כועסים על כל מה שעשו, קהל, בלי קהל, בלי yeah, חמש, שאלה, בלי פה, כן. בלי שם, באר שבע, זרקו עוד. ועכשיו זה מעניין, זה כמו לא עלינו, אתה יודע, כל מאבק, אגב, כל מאבק מדיני והכול, <laughs> לראות מי יישבר ראשון. אני בספק גדול עם האוהדים האלה שיישבו ראשונים. לדעתי זה ימשיך וימשיך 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 עד באמת שאו, לא יודע, אמצעי רשת כל הדברים האלה שיפחדו לזרוק את זה. או שיעשו איזה משהו ספציפי ולא קולקטיבי. הדבר הקולקטיבי בוודאות לא עובד. זה שכל הזמן אומרים, כן, אנחנו ראינו מקומות אחרים ועשינו, לא ראיתי מקום אחד שזה... שוב, מטרתו שלא... צריך לשאול מה המטרה של עונש. כן. האם העונש הזה עובד? כי אם אתה, גם בבית, שאתה מעניש את הילד שלך, והוא חוזר על אותם מעשים, כנראה שהעונש לא אפקטיבי. אבל אם אתה קונה בשר בזה שאתה מעניש את הילד שלך, אז אתה תעניש אותו. אני אעניש אותו, אבל נמצא עונש אחר. לא אמרתי לא להעניש, אמרתי למצוא עונש אחר, אבל... או למצוא פתרון אחר. העניין פה הוא לא יש חינוכי. יש פתרונות, רגע, שנייה, יש פתרונות, זה לא עניין, מה העונש... מה עונש, זה פתרונות? ש... פתרון. יש פתרונות, קודם אחד. כל, כל... אחד. לא, יש הרבה פתרונות. ספציפי. לא, לא רק למצוא את הזורק. כרגע, כדי למצוא את הזורק ולהעניש אותו ולהכניס אותו לכלא, כמו שקורה באנגליה, אתה צריך שילוב של כמה משרדי ממשלה, ואנחנו יודעים שזה לא יקרה בקרוב. למרות שיש באמת הזדמנות עם שר הספורט הזה, לא יודע אם זה יקרה, אבל רשת לדוגמה, וואלה, אתם רוצים להיות ככה, אין בעיה, תראו דרך רשת, מה לעשות. אז דה... יזרקו משער שתיים. לא יזרקו משער שתיים. דבר שני, שוב, אפשר למצוא דברים אחרים, אז הפורמט הנוכחי באמת לא עובד. אה... והעונה הזאת היא עכשיו הזמן, שוב, התקנון הוא בידי ההתאחדות, ואני עכשיו, השבוע קראתי ראיון עם עמית פינס, שאיש שאני מכיר אותו ומאוד כן. מעריך אותו, הוא היועץ המשפטי של ההתאחדות. אתה ההתאחד. מלא אופטימיות אחרי הראיון הזה. ואתה יודע, באותו רגע צריך היה לסגור את הכדורגל, ואיזה מין, איזה מין דבר זה, וגם עוד יש ראיון גם להפחית נקודות. תגידו, מה, אתם באים לסטנדברג? כאילו, עוד יותר גרוע אתם רוצים לעשות? היה. אתם. זה היה. כאילו, בואו תענישו לא... גם את האוהדים בבית. סגירת ערוצי הספורט לאוהד הפועל תל אביב שישב בבית. אני לא מצליח להבין באמת, זה הבעיה שמי שמנהל את הכדורגל, כן. אה, זה כן. האנשים האלה שבאמת לא אוהבים כדורגל, זה גם לצערי בא לידי ביטוי במינויים של כל מיני תפקידים בהתאחדות, של מאמני נשים, מאמני צעירות, או שומע עכשיו כל מיני דברים. ש, אורי, לא חשוב שמות. לא חושב שהם שמות ידועים, מינויים שנולדים בחטא בגלל כן. סגירה בין אנשים כאלה ואחרים. ואני חושב שבסוף, בהתאחדות יושבים הרבה מאוד אנשים בזה, שכו... ב... בגוף, ב... אני לא יודע בדיוק איך קוראים לזה, של ההתאחדות, שקובעים את הדברים האלה. אבל מי שחזק ומביא את הכסף, זה החבר'ה שיושבים ממינהלת הליגה, זה ינקלה שחר, מיץ' גולדה, רלונה וכו' וכו'. אמת. והם, מח... יום אחרי גמר הגביע, צריכים להתכנס ולדאוג שהדברים האלה יישונו, <אח> כי זה פוגע בהם. רגע, אני, אני שוב מחדד, זה לא פוגע בהם, זה חשוב להם, אבל זה לא פוגע בהם. חשוב להסביר, הבעלים לא נפגעים, הם לא מפסידים כסף כשרדיוסים ודברים כאלה, הם איכשהו... מקבלים קנסות, שהוא... ינקלה, קודם כל הם מפסידים על הם מפסידים, אוהדים עתידיים. אה, זה אני מסכים. אני, אני, אני חושב שיאנקלה, שבא למשחק עם מכבי תל אביב שני עצים מאחורי השער ריקים, זה כאב לו וזה הפריע מתחל, לו. אני איתך, אז כל האנשים האלה, שזה ביי. כואב להם ומפריע להם, יום אחרי גמר הגביע, נא להתכנס. נא ניר, כאחד, ש... נתמוך כאחד, נתמוך כאחד, ש... כאחד שזה מפריע לו, אתה היית גם מתכנס עם כל אנשי הזה ומבקש מה? לבטל את המשחק הזה? 2948 ימים אתה סופר והתחלת להגיד את זה ועכשיו זה ההזדמנות להרחיב את זה זה באמת נראה תמיד אותו דבר, ה-0-0 המאוחר הזה הגול הראשון שמביא איתו תמיד הגול השני לרוב ריקן הוא זה שעושה את אחד מהם והפעם זה נגמר 2-0, זה היה באמת מינימלי, בטירוף, גם 2-0 זה יחסית מינימלי לתוצאות. הכל במחצית השנייה, קרסטייץ' ממש ניסה לעזור בעיניי עם ההרכב של המחצית הראשונה, וזהו, אז דבר רגע, מה קרה? תן איזה מונולוג של 12 דקות, אני צריך להזמין אותך כאילו כזה, תן 14 גרם המונולוג. אין כבר מה להגיד. אין מה להגיד, באמת. אין כבר מה להגיד לפני ארבע שנים. אתה כבר ארבע שנים אומר כלום למרות שאין. אין מה להגיד. באמת, כאילו, אני לא מבין את גם... לא מבין את רפואה, באמת. כאילו, האכזבה שלי ממנו היא עצומה. זאת אומרת, נכון, הגיע, סיים מקום חמישי, כביכול רחוק uh, גול, או, או שתי נקודות, שלוש נקודות מאירופה. מכס. בוא, אבל זה... מה... אני, לעשות את האקסטרה, אתה יכול... היו ציפיות שיהיה, הם לעשות את האקסטרה. שיהיה לפחות איזושהי נכונות לנסות לשחק כדורגל מול מכבי. ואין נכונות כזאת. ואני חושב שהנרמול הזה של ההפסדים למכבי הוא... זה נ... אנחנו כבר לא בשלב שההפסד למכבי הוא נזק. ההפסד למכבי זה כבר באמת שזה כבר עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד, זה עוד אבן בשק שאתה סוחב, זה כבר, אתה לא מרגיש את המשקל. הנרמול פה הוא עצם ההבנה שגם אתה רואה את מי שאמור להוביל את הקבוצה הזאתי, מגיע למשחק הזה מול מכבי. מגמגמת של מחזור אחרון, של הרכב אה, בלי פריצה, עם הגנה שהיא, אתה יודע, לא שנחמיאס זה זה זה, אבל אתה יודע, מלכתחילה היא לא הגנה מי יודע מה, ובעצם נמנעים מכל ניסיון לעשות משהו. עכשיו, אני לא מבין מה ההסתברות שהפועל רוצה לנצח את מכבי. כאילו, מה, מה היא רוצה? אם היא מחכה לשנה הבאה, שמה? שיהיה זהבי ושהם ירוצו בצמרת? שמה? האם הם חושבים שתמיד הם ישחקו מול מכבי, שהמאמן שלהם מקבל החלטות קצת מוזרות בהרכב? או מכבי שנמצאת במקום שלישי? או מכבי שאחרי פלייאוף לא מי יודע מה? איזה, איזה מכבי רוצה לנצח? היו לו את מכבי השנה, דיברנו על זה לפני הדרבי השני, אני חושב. שזה, לא ידענו מי יהיה פלייאוף, אמרנו זה כנראה הדרבי, הפספוס של הזדמנות, כי מכבי תהיה יותר טובה בעתיד. עכשיו, קיבלת את מכבי עוד שני משחקים בפלייאוף, שראינו מסביב לדרבים, לדרבים האלה, מה היא, איך היא נראית, חוץ ממכבי חיפה, שזה עוד איזה אישו <אז> שמכבי <של> <אז> איתה. ואנחנו רואים איך זה נראה. אז כאילו, אני חושב שהשנה הבאה אין שום יסוד להאמין שמכבי תהיה פחות טובה, אלא להפך. אני לא חושב שהפועל תהיה יותר טובה. <אז> אני מאוד חושש מאיך שהפועל תראה שנה הבאה, מבחינ שאני אני מטיל ספק עד כמה זה אור, אורגנית, אה, כי הם אה, ראויים לזה, ועד כמה זה פשוט, אה, אתה יודע, בחירה של הפועל, כי זה מהלך שאפשר למתג, לעטוף אותו בתור, הנה הילדים שלנו, mm -hmm. וגם אה, בעל השלכות כלכליות מאוד נוחות עבור הנהלה. עכשיו, אני מסתכל בליגת העל רוחבית, כמה שחקני נוער משחקים בגילאים של השחקנים האלה, במסות האלה, בקבוצות אחרות? כמה? תגיד לי אתה, יש? בפלייאוף העליון? בליג, בליגת העל. משחקים. בוא נראה, נעבור אחד-אחד. הפועל אחד, נוף הגליל? לא. אוקיי, רגע. נדבר רק על ההחלכות הגדולות. נוף הגליל. לא, לא רלוונטית בכלל. כן? לא, מה פתאום. מכבי לא. פתח תקווה? שיחקו עד שקלינגר הגיע. מכבי פתח... מי שיחק? איתן אזולאי. כן. איתן אזולאי. שלב נזולא. דניאל. שלב, כן, שלב דניאל זה נחשב שיחק. הוא שיחק הרבה אצל גיא לוזר. נו. שיחק, שיחק. כן, אה, ו... ו... אני לא מכתיב כבר גלוריאן לא, לא, וכאלה. לא, אל אלה לאלפיים אל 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 לא נחשב. אין, לא זה נחשב. זה? יפה, שניים, הלאה. בוא נמשיך. נו. No. הפועל ירושלים. לא, לא קריאת שמונה. ברור שלא, נו. לא. יפה. הפועל תל אביב. אבל אתמול שיחקתם במכבי תל אביב עם אורל ש... ביה ואוסקר גלוך. אז שנייה, אני שואל, ש... ש... שואל שאלה. סתם שתדע. אני... בסדר, אבל זה... אני לא מזלזל בקרדיט שנותנים זה להם. אבל אני בספק עד כמה זה... כן. עורל באיה, יהיה שנה הבאה, עוד כמה יש כוונה, וגם מכבי כל הכבוד על המשחקים של שחקנים צעירים. זה לא קורה בליגה, אז מה אני אמור להסיק מזה? שהפועל, יש פה באמת בוא נדור זהב, שהצטברות מטורפת של כישרונות, בלי לזלזל, שוב, אף אחד, אני חושב שאני... לא רוצה לזלזל בה, אבל אני גם לא רוצה לעשות מהם יותר ממה ש... אבל נראה, הם הגיעו למקום חמישי. ליאדרה... בסדר, הגיעו למקום חמישי. נו, יפה מאוד. אבל אתה, אתה צריך להבין שבשבילי, בתור עד הפועל תל אביב, המקום החמישי הזה, ולחטוף בראש של מכבי תל אביב באופן קבוע, לא רק לחטוף באופן קבוע, מראש אני חוטף, עוד לא התחיל המשחק כבר הפסדתי. אבל חטפת מראש גם שבע, שבע שנים אחורה. אחורה. בסדר, אז מה? עם יותר מבוגרים. אז הם. מה, עכשיו ארבע את... שנה להם? קדימה? לא. לא מפיל את זה עד כמה הם באמת, אתה אומר ליעד רמות, זה כישרון שפעם ב-20 לא שנה, רוכש. עומר סניון זה כישרון שפעם ב-15 שנה, אה, אה, ישראלוב זה פעם ב-30 שנה, ואני לא מזלזל בהם. הם לא צריכים לדעתי, מזלזל. בטח לא במסות האלה. מסכים. יפה, אז אבל עכשיו שנה הבאה, אני דרך. מניח שהם יסתמכו עליהם, לא מעט. והאם זה מבחינתי, כאוהד אפוטריפוס, זה באמת מציע לי איזשהו אופק לעתיד, זאת אומרת, בואנה, יש פה... יחידה מובחרת, שהם ירוצו ביחד שנתיים, יהיו כולם ביחד בני 20 בעוד שנתיים, והפועל יהיה לה פה משהו שאין לאף אחד אחר. אתה חושב שזה המצב? בוודאי שלא. יפה. אבל תגדיר לי אופק אני, בבקשה. אז, מה? מה זה אופק? אופק זה להיות מסוגל... עכשיו, ברור לי שהבעיה היא בהנהלה. ברור לי שהבעיה היא בהנהלה. אתה עכשיו, יכול להתחרות... עכשיו, עם... איך, מה הם יעשו שנה הבאה? אני שוב, יש בוקסנבוים על בו, ניתונת בו, בו. הקרדיט, שיבחר שי... ויעשה מה כן. שהוא רוצה. אבל, כן. אבל ההנהלה הזאת הוכיחה שמה שהיא יודעת לעשות, זה לסתום חורים עם צעירים. להביא שחקנים שהיו צריכים להיות במקום אחר כבר שנתיים קודם, מאור בוזגלו, איתן ורד, לוסיו, כי זה שמות שיש להם, אתה יודע, יש להם כאילו מין הילה כזאת, זה מוסיף עוד איזה 150 מנוי, מוסיף איזה 300 זה... אהבתי בזכר, זה טוב. ביחיד. זה מוסיף. מנויה. זה מוסיף. והפועל ככה נראית. אני מסתכל היום על סגל של הפועל, אתה רוצה 1-1? שטקוס. הביתה, בן ביטון, הביתה, אה, דן אייבינדר. אני לא מסתכל על חוזית, אני מניח שיש בעיות אה. חוזיות, דן אייבינדר, הביתה, עידן ורד, הביתה, שלומי אזולאי הקשר, הביתה, יואב תומר, לא יכול להישאר כי הוא לא בזה, שלומי אזולאי החלוץ, אני משאיר, זרים, בום, כולם, פלומן הביתה, ינקוביץ' הביתה, רק בגלל השותפות הרכרוכית והסבילה למה שקורה פה. די, הביתה. אליאס, שיישאר, אני מניח אולי הם ירצו למכור. אני אומר גם דבר כזה, יש הצעה, זה המלכוד שלי, כאילו, התנהלות בריאה של מועדון, אתה אומר, יכניסו כסף, <laughs> ככה גדלים וזה. <laughs> אני לא בטוח שכל פאונד, פאונד טו פאונד, כל שקל שייכנס, זה גם יצא לחיזוק המיידי של הקבוצה. אני לא בטוח. אז, אז מצד אחד אני אומר שלא יכניסו שקל, מצד שני, כבר, למי אכפת? אז אני, אני, משהו יקרה לי, העתיד שלי יהיה שחור אם דוידה יעזוב עכשיו? אם אליאס יעזוב עכשיו? לא, ירצו לי, שילכו. אני, יש לי באמת, אני אומר לך, כבר... לא מיאוס, כמו... די, אדישות, כאילו, די, הרמתי ידיים, באמת. כאילו, אני אוהב את הפועל, אני אוהד את הפועל, אני... זה בנפשי. באמת, אתה לא תוריד את הקעקוע. בנפשי, <laughs> הדבר הזה. <laughs> לא. זה באמת <laughs> בנפשי. אבל די, מספיק, די. כאילו... אתה רוצה הפסקה פשוט, ניר? אתה רוצה שניתן לך שנה הפסקה? לא, מה זה שנה? <laughs> לצערי אני מתכנס לזה. אתה יודע מה, תקשיב, לא, הקטע גם שבאמת, הנקודה גם, אני מאוד מתחבר למה שאתה אומר בקטע של איזה שחקן יש בהפועל תל כרגע עם משקל. אתה כאילו יכול ללכת, נגיד, להגיד, <אז> אני בינדר, לא מבין נגיד... למה קובי רפואה מגיע למשחק הזה אתמול בלי שמץ של מ... ניסיון לעשות משהו. ניסיון. כן. קצת תלחץ גבוה, קצת תנסה, מה, מה יקרה? תפסיד, מה יקרה? באמת אני אומר לך, מה יקרה? בוא ננסה, בוא ננסה לקבל עם מכבי את הגול לא בחצי שני, בוא נקבל אותו בחצי ראשון אחרי שלחצנו ותקפנו. מה יקרה? נקבל 5-0? מה היה... יקרה? היה... הרגע... לא היה... יקרה שום דבר שכבר לא קרה. <laughs> אני, בא, אני פה מתגר את אורי עכשיו. לא, יש לך עוד משהו להוסיף על הפועל? קטעתי אותך, סליחה. דווקא אהבתי את הסוף שלו, סייפה הייתה טובה. הכל היה, מה אתה קרא? הקשר לך בצעירים? כל מה שניר אומר זה קסום. נו מה? תקשיב, תקשיב. פיו מפיק מרגליות. תקשיב, הפועל תל אביב צריכה לחפש שחקנים, שאו שיהיו ממש טובים בכדורגל, או שלפחות, אני באמת אומר את זה, יזיזו משהו בשיווק, ב... אתה חייב להבין. להחיות קצת. אבל אתה חייב להבין, השחקנים הטובים לא יבואו. השמות הגדולים שיקיפו את הצעירים ש... וישביכו ש... אותם, אני לא מסיים בזה. יגיעו. אתה חושב... גם ש... זרים קשה להבין שמונים אלה. אני חייב להגיד על למקין, אני חייב לבודד אותו. אני שמח לשמוע <סף> את זה. אני חייב לבודד את <סף> למקין. בודדת. מכל... כרגע נראה לי, זה מאוד מוקדם. מסכים איתם. מאוד מוקדם, יכול להיות ש... שוב, חשוב לי מאוד להבהיר, אני לא מזלזל ולא מבקש לגמד, לא אף אחד מהם. לא את גניס, <סף> לא את סניור, לא את ישראלוב, לא את ליידנר, לא אף אחד מהם. אני רק אומר שזה גם עוול לעשות להם. לתפור סביבם אידיאולוגיה של כאילו כן. בואנה במסה אחת ניקח את כולם ביחד לבוגרים וזה העתיד של הפועל. אורי צודק שכדי שצר... נור... שהפועל תל אביב אה, תחזור להיות אה, אה, מכבי תל אביב, מכבי חיפה, כאילו פיר עונה, היא צריכה רוכש. בעלים, כדי שהפועל תל אביב תחזור להיות מכבי נתניה של עכשיו, היא צריכה מדיניות. היא צריכה בעלים יותר טוב, איצחה, איצחה, יפה, יפה. הלאה, הלאה, הלאה. דיברנו עם אלמוג כהן. לא, אני רוצה לך לספר את זה. אלמוג כהן המנהל המקצועי של נתניה, והוא היה מנהל מקצועי גם יותר, אתה יודע, זה כבר, בתכלס דה פקטו, הוא התחיל השנה, אבל, סליחה, רשמית הוא התחיל השנה, אבל דה פקטו זה קרה כבר קודם, והוא הביא, עזוב את תואמאסי, כולם דברים, תואסו, שיחוק. אבל הוא אמר, הוא הושפע מאוד, הוא אמר, הגעתי לגרמניה, סטורי שוט, הייתי ביונגי באינגולשטט, היה לי מאמן, רל פאזן, הוא טל, היינו תפקיד, התקציב הכי נמוך בליגה, יד אנחנו נראית ליגה, כי בסוף זה פאונד פר פאונד אנחנו הכי נמוכים. הוא לימד אותנו קודם כל ללכת וללחוץ על כל המגרש, לא מעניין אותנו. אז היו משחקים שהיו מפרקים אותנו, אבל היו משחקים שניצחנו וסיימנו מקום 11. כי באנו לשחק, ללחוץ ולהשתולל ולהפריע וללחוץ, אז מכבי נתניה אתמול, קיבלה ארבע, אבל היא גם נתנה שלוש בסיבוב הקודם לזה. כן. אז היא זה קיבלה פועל שם... שלוש, אבל היא גם ניצחה אותה יש, יש קודם. יש קודם. איזה קטע שעל כל הפסד עכשיו, אומר, אני אני גם מתחבר פי שלוש, פי ארבע, פי חמש יותר כסף. אתה צריך לחשוב אחרת, לא יעזור. אמרנו גם נראה, אתה צריך מה... גם טקטק וגם מניהולית. אתה צריך מאמן. הפועל היום בטריטוריה שכבר אין לה מה להפסיד למכבי, באמת, ולא יכול להיות שהמסת הפסדים הזאת לא משחררת אצלה אפילו רבע של משהו בזווית הסתכלות. פתחת הרכב. זה נעול ככה. פתח את ההרכב, רק נגיד מכבי תל אביב. משהו על מכבי, בוא נשגור על מכבי. לא, אני רציתי גם מקודם, ניסיתי, לא הצלחתי לעצור את השלהבת. פריצה זה חתיכת דבר. אני עוד מעט אדבר עליו, אולי נראה מה אורי יעשה בזה שלו. וגלוך, כדור גדול ליובנוביץ' בשם שהגיע לעיקן. אבל אגב, זה שזהבי צריך לחשוב על זה, והכול, אני שוב אומר, שאם יהיו שלושתם, זה יהיה... לא יהיו שלושתם בחיים. זה יהיה, אז אני אגיד זה ככה. פריצה זה מישהו שלדעתי בישראל... למה אתה לא יכול 60 משחקים להחזיק שלושה שחקנים כאלה? כן, רגע, שנייה, תן לי, אבל תן. 60 משחקים? שנייה, לא שנייה. יקרה. פריצה, קודם כל, כל יכול לקרות, אבל פריצה... לא לקרות. פריצה זה שחקן שאני כמכבי תל מפחד לאבד כדי שלא קבוצה אחרת בארץ תיקח. מכבי חיפה? שמע, קודם מק... כל מכבי חיפה צריכה לקחת פריצה בשנייה אם הוא הולך. בוודאי. מפועל באר שבע צריכה לקחת פריצה בשנייה אם הוא הולך, אם יהיה לה איכשה רציני אמרנו, מאוד, אמרנו, אני אומר את זה כל השנה. אמרנו כל הזמן, שווה 15 גולים בהליכה, בעצימת עיניים פה בליגה הזאת. לא, בניג הזה יש לו את זה, והוא לא כל כך דבר. מתאים לפה גם. הוא מנצל את היתרונות שלו, הוא עושה מלא דברים, הוא גם יודע למסור. ראינו איך הוא מסר ליובנוביץ', יובנוביץ' מוסר לו בנגיחות, בביתות. יכול שקשיב... להיות שטרסטייג' זכאי לאיזשהו קרדיט, או ש... לפחות אני אומר על הפריזמה של הדרבי. או שהדרבי הזה, זה גם אם אני שם אותך, אורן המאמן של מכבי. לדעתי זה ואתה נגמר. ואתה עושה ככה פרה עיוורת, אתה, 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 אתה ואתה ואתה ואתה, אז מנצחים. כן, הוא זכאי ליותר קרית ממה שנותנים לו, אבל אתה פה צודק דעתי. לא על הדרבי, הוא זכאי ליותר קרית. אין לה מה לתת, אין לה מה פה לתת. רק רוצה להגיד שכשערן זוודאי היום מכבי תל אביב, אני לא כשבאר שבע התחילה להתחמש, אז הוא גם בא ואמר לג'ורדי קרויף. קח את בן סער, הוא כעס מאוד שבן סער הלך לבאר שבע, וג'ורדי כזה רמז לו, אין לי איפה לשים אותו, אז הוא אמר, עדיף שתשים אותו על הספסל שלנו, מאשר שהוא יהיה בהרכב של באר שבע, על בן סער, כאילו, אמר את זה, אז לא יודע אם זה... <ט��ק> שנייה, שחקן, שנייה... זה לא אותו מקרה, זה שחקן זר, הכי מרוויח במכבי תל אביב. אין בעיה. הוא השחקן המכר... כרגע. פריצה, פריצה, זה יהיה ברמת, כמו שנגיד אצילי הלך, בגלל דברים אחרים לגמרי, ובא למכבי חיפה, שזה אחד הדלתות המסתובב אתה לא מבין מה אני אומר, תשאיר את פריצה. אי אפשר. תשאיר. שיר, אתה לא שיר, יכול להשאיר זהבי, פריצה ויובנוביץ'. אז נתת למכבי חיפה. זה לא קשור ו... שנתת, על... תקשיב, נכון. קודם כל נכון, אני לא יודע אם זה יכול לקרות, אה, כאילו, יש לזה התכנות, כי יש שם זה משהו מורכב מבחינת החוזית, אבל אני חושב שיש פה... אתה יודע, אתה לא יכול שלושה כאלה עם איביץ', שאמור לחזור כמאמן, זה לא יעבוד. מי מהם יישב על הסכסה? מי ישב על הספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספספס כמעט כלום, זה מדהים, שני שערים ושלושה בישולים או משהו בסגנון. שני המגינים הראשונים, סן מנחם ורז מאיר. רודריגז קיבל, אלפונסו לא תרם כלום. זה, זה באמת משהו חריג. מכבי תל אביב, ירידה גדולה של ג'ירלדש, אני לא נראה לי שימשיך. וסבורי וסבוריץ חקרוב העונה בכלל בלם, דודדטה קיבלת לא מבשל. מכבי אוהל באר שבע, לופז, ציפינו ליותר. יש לו יכולות, זה לא היה מספיק. ובצד השני... שיחק אל חמיד הרבה, דאג... ג'אבר עשה היה... קצת, וגם הוא איבד את המקום. גם, איבד את ההרכב לקונסטנטין. לא היה לי, באמת, שכוביץ' שחקן חמוד לאללה, אבל זה לא משהו שהוא טופ, לכן לא היה לי באמת... לא היה מגן שבאמת בלט מעל כולם. אבל בוא נעזור, זה, גם שוער, אותו דבר. לא היה שוער ש... ג'וש כהן... אה, דניאל פרץ, קצת... כי עמית שלנו, כל הזמן עושה הציוץ של דניאל לא, פרץ. לא, דניאל, זה דניאל זה פרץ, שמע, בסוף, נכון, היו הרבה שערים באשמתו, אבל שוער כזה לא גדל אני מדבר על ההרכב, דניאל פרץ. יאללה. ניר דוידוביץ', מאז ניר דוידוביץ' ודודואט, לא גדל שוער בסדר גודל הזה. כמה עצירות חריגות, נכון? היו גולים באשמתו, כולל מול מכבי חיפה של שירי שהשאיר את הפינה, ועוד כמה טויוטו. וזה העונה שמכבי טבע הכי ספגה בפרנס חכר. אבל סחיר, גם הכי לא? בעטול על לשער, והיא שיחקה עם הגנה הכי, הכי, אתה יודע... כן, אתה צודק לגמרי. מאותרת, והוא היה נקודת אור. ולא סתם המאמנים נתנו לו, זה לא כאילו איזו עכשיו לצערי מרציאנו, שוב, ליבי ליבי איתו, כנראה לא ישחק בקונפרנס בגמר, כי ביילה לא חזר להתאמן, והוא כן ישחק בנבחרת. אנחנו יכולים לפצוע אותו, ידענו... אבל יד... אחרי הצעירה, לא, אחרי הקמפיין של הצעירה, כי יש לה שני משחקים חשובים, זה השוער העתיד של הנבחרת, והוא כן. בראה נתונים מדהימים, ואני די בטוח גם, אני מקווה מאוד בשבילו, שהוא לא יישאר פה בארץ uh, מעבר לשנה הבאה, שנה הבאה וזהו. Uh, בהגנה, שלושה בלמים שהיו מעל הליגה, מיגל ויטור, שהוא תמיד, uh, גם פלניץ', למרות שהייתה לו ירידה, אבל, ושון גולדברג, ואני... שהוא פריצת העונה. ואתה יודע שמה שיפה בבלמים, גם ויטור, שבלם טוב, בטח כשמדברים על זר, משדרג את הבלם שלידו. זאת אומרת, גורם לו yes. להיות, לשלם להיות יותר מסך על הקו. ופלניץ' התעלה על עצמו כל כך הרבה, שהוא גרם לגולדברג להיראות יותר טוב ממנו. ושנה שעברה הוא ערד היה מצוין. הוא שיחק בשני הצדדים. אז פלניץ' בעונה אולי קצת פחות טובה, אבל הפריצה של גולדברג היא גם לזכותו ולכן הוא גם בנבחרת. בקישור בחרתי את 3-4-3, את קרצב, שהוא היה מאוד משמעותי בלחץ ובסגנון של מכבי נתניה, את שרי, שהוא היה השחקן במאני טיים של מכבי חיפה, למרות עונה סדירה די מגומגמת, מוחמד, שנכנס לנעליים של נטע לביא, והיה הראשון כמעט בכל קטגוריה של קישור בלחץ, ב, ב, אתה יודע, בעניין הזה של הלחץ, והיה השחקן השני הכי טוב בחיפה, אחרי אצילי, במחזורים 8 עד 18, שהם שם, או 9 עד 18, שהם פירקו את הליגה, אה, עם עשרה ניצחונות רצופים, וספורי, אני לא, אני לא יכול, אתה יודע... חשבתי על זה, רציתי כאילו לעשות, ואי אפשר לעשות קודם כל צריך נציגות. חייב נציגות של באר שבע. וזה לא הנצור. ביצילה. לא, אבל גם שם... חייב שתיים. האמת, תקשיב, אני עוד מעט אתן לך אופציה. וצמא, הוא נתן חצי עונה מכובדת. אני אתן לך אופציה עוד מעט, כי יש מישהו שאני רוצה להכניס. לא, אבל אני לא אומר שאתה טעית. הוא גם היה אחד משחקי הסיבוב הראשון. הייתה התלבטות בינו לבין בררו, אבל בררו כבר שני אדומים וירידה גדולה בסוף, לא ברק באשמתו. בהתקפה... איתמר שבירו, שמע, זה לא להאמין כן. שהוא עשה הבחור הזה. כן. הרבה או... פלייאוף תחתון גם, אבל, אבל בקריית שמונה כל אבל... כך הרבה גול. מה זה, כל משחק הוא נתן גול. אתה <laughs> יודע, שבירו זה שחקן שלא עבר, <laughs> הוא לא עלה לנוער של מכבי תל אביב, הוא ארבע נערים, ואז הוא הלך לבאר שבע, וגם שם, <laughs> שם אתה יודע, אף פעם לא... הפולו... והפריצה ומה... שהוא עשה השנה היא מדהימה, והצילי ודין דוד, כמובן, הצילי שחקן העונה, הצילי שחקן העונה הצליח להשיג את ה-20-10, חיפש אתמול את הבישול די בכוח, הגיע לו הגול ראשון, בסוף מצא את הב תנחומים ועונה מצד אחד, מצד שני, הוא התחיל להבקיע רק בנובמבר וסיים במעורבות ב-20 גולים, 15 שערים, עונת בכורה לשחקן שבאשדוד לא הגיע למספרים כפולים כל התקופה, okay. הגיע בגיל די מאוחר למכבי חיפה, זה רשם הופעה בנבחרת, כל הכבוד לו, לא. באמת, עונה גדולה אני, של... אני די די חושב שפרק צריך להיכנס, וקשה לעשות את זה, כי גם ככה הרכב שלך הזיה, מבחינת <טרור> המערך, אז או שאנחנו לא עושים אותו הזיה לגמרי, מוסיפים אותו בהתקפה, או שאנחנו שמים את הצילי קשר כזה. כאילו בהרכב, בסביבות אתה יכול להשים את uh, פריצה, במקום, פריצה במקום שבירו. יכול להיות. לא, <כאילו> אבל אני, אני דווקא אהבתי שאורי שם הוראו משהו לקרדיט. לקבוצה כזאת. כן, אבל, כן אבל פריצה צריך פ... להיות בהרכב פריצה עונה. פריצה בהחלט היה... שחקן. שחקן וגם יובנוביץ שחקן. נכון. יובנוביץ <שחקן>, שחקן, <שחקן, שחקן לחצי עונה וזה. כן, אבל הוא עשה חצי עונה ו... חצי דקה... בקיצור, מה שאתם אומרים, הרבה שחקני התקפה טובים. קצת פחות בלמים ומגדמים. פושי התקבל זה עתה, שמנור סולומון עסקת פולה מפוצצה. לא יודע, אולי מכבי פתח תקווה על הפרק, אנחנו נעדכן ברגע שנדע, אבל אין לנו עוד מידע. דיוויד אמרו משהו שמעבר לפעולה הזו שהגיעה, לא, אין לנו, תעלה את פבריציו. אין לנו עדיין, ואם uh, שבחר לקחת את האתגר, הלך עם הלב, <laughs> ונשאר נשאר ב, נשאר בפריז. על כל זה נדבר בהרחבה uh, בהמשך השבוע. עם אנשים שמבינים בזה, <עור> בהמשך בהמשך בזה. נכון. אל תלפז. מה קורה? טוב מאוד, אור יקים שלום. אהלן, בוקר טוב. מה? מה יהיה עם החתונה מהיום? אנחנו קליטים את זה ביום ראשון? היה לא, עוד פרק? קליטים ברביעי. לא, היה. את זה, את עכשיו, آه. מה שאתם שומעים עכשיו, שלא יהיה בלבולים. היה את החתונה הגאה הראשונה. אוקיי. היה מאוד יפה, מאוד מרגש. <אח> ועוד בלאגן עם זוג אחר. זה... אתה יודע, זה נהיה אקשן. צריך לעשות בוחד לטלפז אחרי כמה פולקים. אני לא יודע על מה מדובר. עזור יקים, בינג'ר, ריאליטי, תאזינו, יש שם את כל הדברים על חתונמי וכל מה ש... ועוד. ריאליטי ולא ריאליטי גם. נכון. היה גם פרק 100 ביחד עשינו. נכון. אז להאזין גם לא, אפשר. הוא טיימלס. <חל> לפחות את הפרק המתיים הוא רלוונטי. <laughs> סבבה, אור סיפר על סרטים שהוא אוהב, <laughs> אני אמרתי חומות של תקווה והכל. לא, <laughs> לא אמרת סרט חומות של תקווה. אמרתי, לא. אמרתי, לא. אמרתי, זה הסרט הראשון שלי וזה אה, מנסטרי במידי נכון. נכון. ואני מתבייש בזה, נכון. אבל כן, זה הסרט שאני הכי אוהב אי פעם. אל תתבייש, אל תתבייש. Hope is a good thing, טלפז. Hope, Hope is a great thing. ומה, שתל, ומה שסמארט עשה, אתה מכיר את החיבורים האלה? שאללה. אנחנו ככה, אנחנו בעצם פה על שתי סדרות עכשיו, לא דיברנו כבר כמה ימים. נכון להקלט שישה משחקים מהטופס, סליחה מהאליפות. שתכניס לך כסף משמעותי לחיים. לצערנו לא. לצערנו לא. כי אתה רק שלוש שנים אומר שהם ייקחו אליפות, אבל אף פעם לא שמת משהו רציני מאחורי האמירה. אני בערך בשקל היום, אני בשקל היום. הדבר היחידי זה שהתערבנו בתחילת שנה, אמרתי לו אין מצב מה שאתה רוצה, ארוחה איפה שאתה רוצה. אתה תיתן לי, לא? אתה תיתן? אם תפדה. אז מה, הוא ייקח אותך ל-A? לאן ייקח אותך? אני אמרתי לו איפה שהוא רוצה. או רוצה. איפה שהוא רוצה. אני מעדכן אתכם, לא יודע זה, אז אני קודם כל זכיתי הבוקר בארוחה איפה שאני רוצה, כי באר שבע בליגת העל בכדורגל, באר שבע סיימנו מעל מכבי תל אביב, אז אני כבר בארוחה פור. כן. אז את זה יש לי. אתה לא סוחר לארוחה בארוחה. תגיד, מה הסיפור של נועה קירל, מישהו יכול להגיד, כאילו אני אור את היד? לא יודע. אתה אוהד מכבי חיפה? אני לא יודע, אבל אחלה נועה קירל. מכבי חיפה הביא אותה. אגב, אמרת לי לשאול. מכבי חיפה הביא את נועה קירל. אחלה, מה הבעיה? לא, אני <אז> הייתי... רציתי להגיד שאם זה המינהלת, אז כל הכבוד למנהלת שהבינה שכל אירוע, כל מחזור זה, זה תאונה. כן. תאון, <laughs> תאונה מותגית, אז בוא נעשה איזה פעולה חיובית, מיתוגית. ויצא גם שם משהו הזוי, לא אז אם זה מכבי חיפה, אז גם לא, עוד זה יותר, זה כל הכבוד. בחיפה, ואם אחר זה, אחר אחר. זה בשילוב המנהלת, אז גם כל הכבוד. כל הכבוד, אז אני אספר לך... זה חכם, בחצ... פעולה חכמה. לא, לא, נותנים קצת עניין, עניין במשהו שגמור כבר לא, כמה חודשים. לא, בסדר, אבל פעולה חכמה. שלשום, לא יודע אם שלשום, יום ראשון, כן, שישי בערב. שישי בערב הייתי ביום הולדת של חברה טובה, לירי מזל טוב, בסדר? אשתו שלי, דן כך כל כך מורחן, כל כך רחב, שמע, הוא בסגל, הוא בג'יליק, מה זה הוא יושב שם, הוא two-way, two-way player, כמה שנים, הוא four-way player, כאילו, בקיצור, היינו שם, אתה יודע, כמה חבר'ה וזה, ויש כזה מוזיקה, אתה יודע, קצת רוקדים פה ושם, לא רציני וזה, פתאום כזה יש איזה שיר מוקפץ, וזה, אני הולך לצאת פה מאוד זקן, ואפס, וזה, כי אני לא ידעתי, שיר כזה, שכנראה בתת תמודה הגיוני שהוא יהיה של נועה אליו, אבל אני לא באמת ידעתי את זה, פעמון, ואז מישהי עולה לבר, שזה מ מזמן לא, ואמרתי איזה כיף, זה חוזר וזה. עכשיו אני לא כזה מכיר, אני גם לא לא מכיר, ואני אומר תיקחו את זה לאן שאתם רוצים, אבל צחקתי, כאילו... אולי לא תמשיך את הסיפור, כי אתה לא יוצא טוב. לא, אני עושה ללירי, אני עושה לה... תראי איזה קטע, תראי איזה קטע, איזה נועה קירל רוקדת פה על הבר. עכשיו אני התכוונתי באופן גנרי, מישהי שכאילו נראית כמו נועה קירל כזה. הוא רואה לה סטורי ושר את המילים של השיר, כן? זה לא... שנייה, קרו שני דברים. מתברר שזאת באמת היית אני לא הייתי מתבייש אם הייתי יודע, הנה חומות של תקווה, אני לא מתבייש, okay. את המילים אני לא יודע, אבל אז התברר שעשתה סאב ברי וכל מה שניסינו לחשוב, כל, כולם מי שנשאר שם, כ... בהתחלה ניסינו לחשוב בת כמה, כמה, כ... לא, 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 כ... לא, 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 כמה לדקה, כאילו, כי היא הייתה okay. דקה, היא הייתה דקה 아, או שתי דקות, ותקשיב, להגנתה או להגנתה יאמר, הרימה את הערב, היא באה לדקה, יצאה, הערב אחרי, אבל כשאתה וריפה... אומר דקה זה כאילו כל השיר? לא. הייתה דקה וחצי לדעתי. פחות מכל השיר, הייתה לבית ופזמון כזה. לירי ניסתה, לכאורה, לירי שיש... אז מה, אנחנו מדמיינים אופנוע שפשוט מסיע אותה מבר לבר. אבל כשעשתה את זה ברגל. נראה לי בלי אופנוע. או בריצה. ככה, לילינבלום, כל האזור הזה, לדעתי פשוט הלכה. כי לירי בר... מה זה הלכה? זה יותר הזמן. רצתה להצטלם איתה משהו, ואמרו לה, סליחה, אנחנו כבר ממהרים לדבר הבא. אז חשבנו כמה כסף כזה, בסוף מתברר באמת היא מנסה לקדם כן. כש, כשמגיע מגיע, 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 אנחנו נדבר NBA. נכון. זה היה צריך להיות על פז אור, זה היה צריך להיות המשחק של כמו ריד וכמו גם לפירס היה קטע <אח> כזה, <אח> לספר לכם שחקן נפצע. אבל אין מה להשוות פירס, אתה מבין, כאילו ראיתי... פירס היה כיסא גלגלים. כן, פופ. אבל כיסא גלגלים, <אח> אבל לא ראו אז <אח> את הפציעה, לא ראו איזה משהו מפחיד, לא ראו משהו <אח> שנראה לא טוב. וכמובן שעד היום הדיבור הרי שהוא... לימים זה הפופ גיים. שפופ גיים, כן, <laughs> <אני> <laughs> לא, <laughs> לא נרחיב על האירוע הזה. יפה מאוד. Uh, ו ו ופה, תראה, זה לא הייתה פציעה שנראית נוראית, זה לא מה שיש את המילה הוא הזאת. הוא צרח כזה. נכון, כזה. הוא צרח שלוש פעמים, וזה נראה לא טוב במצלמה, אבל עוד פעם, זה לא גרוסם, אוקיי, המילה כן, הזאת. לא גרוסם, ש... וואו, וואו, גרוסם. גרוסם זה נורא. גרוסם, אין, אין ספקות בגרוסם, וואו, כי אז לא. רואים פשוט גרוס... עצם גרוס... מתקפלת לא, או משהו על נשבע. בגרוסם אתה לא חוזר. נכון, אז זה היה רע. אבל, אבל זה היה איך שזה נבנה, נבנה כולל, סליחה, הבריין פארט שהיה לי בשידור, שאני פתאום רציתי להגיד וויליס ריד ויצא לי וס אנסלד. באמת? משל, לי כן. תמיד יוצא לוריד, תמיד, לא, לא, יצא לי תמיד, וס -אנסלד. וואי, ביחד אבל, אנחנו... וזה כאילו בגלל וושינגטון, כנראה, כן. אבל גם, גם לא זכרתי, כאילו הייתי צריך לעשות גוגל, אני, אני מודה פה, כן. רגע, להיזכר שנייה, וויליס ריד, אבל היה לנו פעמיים וויליס ריד. שא... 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 בשעות האלה זה או שלא שמים כן, לב שתהיית, או שלאף אחד שא... אין שא... כוח לתקן. חבר'ה, איפה הטלפון שלי? אני צריך לשלוח לו הודעה. סתם, אגב, זה לא, הציוץ הוא כאילו מיני, אבל זה היה חודק בפורק. אבל באמת זה היה מדהים. ג'ורג'! הכל היה כתוב כדי שהסלטיקס יעשו קאמבק סטייל היום קודם. אז זהו, מה שבאתי, אגב, וווילי סריד, זה באמת, זה היה סיפור שאתה יודע, מהספר קראתי, ומאז זה תמיד הדבר, שמישהו נפצע וחוזר. עכשיו, חוזר מהמנהרה. בוא נגיד, זהו, סמארט, הוא גם נפצע וצרח, זה גם הוא יצא, והכל הראו אותו ככה מתחמם על הרגליים, פתאום הוא מתחיל לחזור, חוזר, כיפים לקהל, זה דבל דבלוי לגמרי, כאילו. ואז נכנס משחק שלושה. כן, כן, כאילו נכנס עם המזוודה עכשיו, הוא פודה אותה ורוצה לקחת את אליפות העולם נגד לא יודע מי, אבל... ומה הקטע שזה אמור... ודפק שלושה, שנייה אחרת. נכון, ומה הקטע שזה אמור... זה מומנטום שצריך לסחוב אותך לנצח משחק, גם אם לא סדרה, וזה עדיין לא קרה. וזה קרה אולי בעיקר בגלל הנתון שאור שלח, אתה רוצה אולי להגיד על מה איזה... שמיאמי עשו שם בחטיפות. היה, זה... היה 94 פוזיישנים לכל קבוצה, ו-19 חטיפות למיאמי במשחק. זה אומר שכל התקפה חמישית של בוסטון נגמרה בחטיפה של מיאמי. זה... כולל בסוף שם כל... בהוצאת צה"ל וכל הדברים כן, כאלה. כן, של קאי לאורי. זה מטורף. זה מטורף. זה כאילו, כן. בכללי אתה אומר, 19 חטיפות זה המון, כן. אבל פתאום אתה... מכניס את זה לעוד קונטקסט וזה, ו... הקונטקסט שצריך אולי להכניס את זה זה שג'ימי באטלר היה השחקן הכי טוב של מיאמי לא שיחק כל החצי השני, נכון, נכון. שזה עוד אירוע מטורף שכאילו לא, נדיר, אגב ג'ימי באטלר הוא, הוא, הוא מלך הפציעות ההזויות שהוא פתאום לא משחק ואז כן. חוזר, הוא, כאילו יש סיכוי שהוא כן, משחק בסגרמבר פשוט לא, אם אתה שואל אותי, ש... כנראה לא שכן, הוא ישחק, כן, כיבוץ כזה, לא, מה זה, קונצ'וז'ן, לא לא, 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 לא לא, contusion. מהר כמו הקורונה אני, של אה, אורפורד. תשמע, היה שם, היה, <laughs> היה שם דיון של ון גנדי, שכאילו בא ואמר, שיראה מה שקורה פה עם סמארט וזה, ושיתלבש ויחזור. עכשיו, הם היו יכולים להפסיד את... עוד פעם, אנחנו תכף נדבר על מה אנחנו חושבים בתמונה הכללית. Yes. אבל אין ספק שאם מיאמי מפסידה את זה אחרי שהובילה 26 הפרש, הסדרה הזו גמורה. ויכול היה להיות שבטלר... שוב, כנראה שעוד פעם, רופאים, אולי היום אנחנו בעידן באמת שהם כאילו, לא יודע, אפילו שזה... זה, זה כמו היה Game 7. מה, ב-Game 7 אתה על דלקת בברך לא חוזר? במחצית שנייה? נו, no, גם משחק ש... מוזר. אבל בכלל מה זה... נראה שהם הימים אומרים, אה, לא מפחיד אותנו כלום. אבל יצא מזה. <laughs> <laughs> אבל מפחיד אותם. כן, אז פשוט הזוי. לא, לא, יצא, יצא מזה באטלר, כי עכשיו ירדו ממנו, ובתקווה שהוא ישחק בכל המשחקים שעוד יבואו. רגע, אז... אתה פה רומז, לא רומז. אם, זו. לא, זו. אם לא היה את קאיל לאורי במשחק, נכון? באטלר היה חוזר. אבל בגלל שהיה את לאורי, כן, אם היה פתא... עוד והם את הדמות המובילו... המנהיגותית הזאת, אז... והם הובילו והם עשו החלטה שכנראה, עוד פעם, יש שם דלקת בטוח, התנפח, אין לי ספק, אבל זה מסוג הדברים. אולי. כנראה, כן, כנראה. חוץ מזה, גם דיברנו על זה כמה פעמים, על מיאמי לאורך העונה. הם, כל העונה, מנוחות, לא מנוחות, זה משהו שאתה יודע, זה... אבל זה המשחק שכולם נכון, לא, צריכים לא, לא. לשחק בו. אני זה מסכים, זה. אני מסכים. לא. אבל פשוט אתה כבר לא יודע שם מתי באמת שחקן פצוע או לא, הרי לאורי לפני רגע אמרו שהאמסטרינג גומר עליו, ולא בטוח שהוא יחזור למס... לסדרה נגד בוסטון, פתאום פותח משחק שלוש. כן. כאילו זה... זה הכי ו... ואגב זה היה הכי לאורי שלאורי היה הרבה זמן, נכון. אז סופר חשוב למיאמי. מילה על החטיפות, מה מהחטיפות האלה? כי קודם כל במסיבות העיתונאים אתה לא תבין כלום, כי יבוא אימי ו... עם המסכה הזאת, כן עם המסכה, אבל לא צריך, אני יודע מה הוא יגיד לפני שהוא אומר את זה, זה רק אנחנו רואים את זה איזה 40 שנה, כן? והוא יבוא ויגיד we came out flat. אוקיי? And they out hustled us. אמר. Physical. כן, זהו, זה בסדר. כל מה שהוא אמר. כן. עכשיו, מה זה אומר הפלאט הזה? פלאט זה שאתה כאילו טיפה איטי יותר, אתה מוסר דרדלה. אוקיי, היו כמה מסירות דרדלה. אין לך גזים בסודה. כן. היו כמה מסירות דרדלה, זה נכון. אבל היו לא מעט חטיפות שהן כן של כדורסל. הולדיפו על ג'יילן בראון באחד על אחד, שג'יילן בראון מנסה לקחת אותו, כן. גם במשחק הבא הולדיפו יחטוף לו את זה, אם הוא יעשה את אותן פעולות. ויש כמה, כמה חטיפות שהן לאורי, שזה גם חידוש, כמה חטיפות שהן דאבל טים חכם ובתזמון נכון על טייטום, אז לא כל החטיפות האלה הם ככה ייפטרו מהם. כן. אבל בכל זאת, כשמסתכלים כרגע על שלושה משחקים בסדרה, החטיפות זה, זה הסיפור, כי מיאמי היה לה רבע אחד משמעותי של חטיפות, הרבע השלישי במשחק אחד. והיה לה את כל המשחק הזה של חטיפות. בלי חטיפות, הם פחות טובים בשתי דרגות. כן. Okay, ובאופן עקרוני, פחות טובים. היום, היום זה התחיל עם הדה-ביו, אז עכשיו צריך גם לפרגן לו 31 נקודות, עשרה ריבאונדים, שישה אסיסטים, 15 ו-22, ובכלל הזכיר קצת, מה זה הזכיר? לא, לא יודע כמה נשכחות היו, אבל הוא הזכיר קצת נשכחות בקבוצה הזאת. 아, 아, באמת, 아, אם צריך ה-MVP, <coughs> כן, אני נותן את זה על מהלך אחד, זה שוב מקס טרוס. שמע, איזה שלשה הוא דפק איזה עכשיו. איזה שלושה. שלשה שיוצאים צבע לפנים. כן, yeah. זה, זה בדיוק השלשה, אגב, שהייתה חסרה לדאלאס. אגב, כן, נכון, זולגים כן, למשחק נכון. הזה, שאתה... כשאתה נגד הקאמבייק הזה... מדמם הפרש, מדמם הפרש, אתה צריך איזה משהו נגד זה, ו אז... ושטרוס, שמע, הסיפור שלו בכלל, זה לא ייאמן. תשמע, זה... אם, ב... הוא, ב... אם הוא בן אדם אמיתי, כן. אז יפה מאוד על מה שהוא עושה. אם הוא שחקן בליגה הזאת. זה עוד אחד מהשחקנים, שאתה יודע, שהיה באיזה... על האש משפחתי, <laughs> <laughs> והיה בחצר, בבית של ההורים שלו, וזרק לסל, פט ריילי אומר, יש לך פוטנציאל, בוא, בוא למיימי איט, ופתאום משחק בפל רובי מרקס, אה, לא זומן אה, לקומביין של, כן. של הדראפט 2019, לא נבחר בדראפט, 2-way עם בוסטון. כן. אתה יודע מה אה, מדהים? נופל על ידי בוסטון, חתם על 2-way עם שיקגו, קראת ה-ACL, נופה על ידי שיקגו, 2-way במיאמי, ועכשיו שנתיים, וחצי מיליון לשנתיים. שמע יפה. אפשר להביא אותו לצייסקאט. מה שמדהים אצלו, חוץ מהאופי... תדע לך, אני חושב על זה שאחרי המלחמה, צסקה, זה... יש לנו שם, יש משהו. זה להרים אותם באמת מהרצפה. זה לבוא לפוטין, להגיד לו, בוא, עושים לך טובה. ואני רואה, אני רואה השקעות. למרות שאני לא יודע, אולי אסור עדיין לצחוק על זה, אז בסדר. אני לוקח את כל המשפט הזה. לא, לא, אני לא מסכים. טוב, לגבי סטרוס. אני לא מסכים עם האסור, כן? כן, כן, לא, אני הבנתי. לחשוב, הרבה פעמים כשיש שחקנים שהם נגיד גבוליים, NBA, ואז הם פתאום עושים NBA, זה או שהם... נגיד רק סקוררים משוגעים כאלה, ובאמת כן. דרגת קושי וזה, או שהם שחקנים שיכולים רק לקלוע אם הם לבד לגמרי, והם נגיד שומרים וזה. סטרוס, <אח> הוא יש לו שלשות בדרגת קושי גבוהה. כן. הוא זורק מלמעלה, מעל אנשים. באמת זה כולל הגנה. אבל הוא גם שומר. כן, הוא שומר. יש לו גוף כמו של קליי תומסון. הוא לא דנקן רובינסון. כן, הוא שומר יותר טוב. אולי זה דנקן רובינסון. לא. לא. שהכניסו למעבדה. בגאנה. יש לו גוף שמזכיר את קליי תומסון, אבל לא את אותו כישרון כמו קליי תומסון. אתה יודע, הוא ה... הפיזי הזה, שהוא רק שלושות, yeah, נותן לך גוף, הולך להגנה, yeah, הוא לא פשוט עליו. לא שחקן מספיק טוב בהגנה, הוא בסדר. אג, לא אגב, לא... אגב, סטרוס, אז, אז אם, אם, אם אנחנו... ב, ב, אני, אני עם, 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 מודה על דברים בשידור. אתה עושה אתה בא להתנקות עלינו? אני חייב להתנקות עלינו. על חשבוננו אתה מתנקה? אוקיי. לא, בוא נתחיל. השידור היה במסגרת אחרת, אז היית צריך ללכת לשארדים אצל הסתם. לא, אני אתנקה תוך כדי גם שאני מחמיא, אני חושב שהיה לי שידור סבבה, אבל היה לי את התקלה הזאת של וויליס ריל, והייתה לי עוד תקלה סביב סטרוס, שהם הרי היו תקועים שם, נכון? לא קלו, לא קלו, לא קלו. ג'יילן בראון שם שלשה. ואני אמרתי, תוציא את סטרוס, בהתקפה הזאתי! ואז הוא בא ושם שלושה, ואחרי זה הוא עשה סטריפ לטייטו. אתה יודע למה? אתה מהכדורסל, יסלחו לך. אם היית בכדורסל, יורגים אותך, נכון חודש, בטוויטר, טלפס מוציא את סטרוס, סטרוס קולה שלושה, טלפס זה פרצוף של היצה. בדיוק, יפה. אז רק מילה אחת, אני רוצה להגיד כותרת. זה אחד המשחקים היחידים שאתה רואה בפלייאוף שמאמן מנצח אותו. מבחינתי, אריק ספולסטרה הביא פה ניצחון. מאיך שהם השתמשו בביימא דה ביו, מההחלטה לשים איתו לדיפו בחצי השני, לפתוח איתו, nice. שגם זה היה נראה מוזר בשנייה הראשונה, כי איך שהוא נכנס, לקח שלושה שהייתה אאוט לגמרי. לא שיחק שנייה במחצית הראשונה. לא שיחק כל המחצית הראשונה, הוא החליט, אותו אני מחזיר, כאילו במקום ג'ימי באטלר. וכמובן, כל ההחלטות, הניהול שעון הזה שם, של איפה ומתי סטרוס משחק, חצי ראשון, הוא כן קיבל משהו מדנקן רובינסון, קיילה מרטין שהוא החזיר אותו לסדרה, אריק ספולסטרה, בעיניי, באמת, הביא את המשחק הזה. most valuable coach. זה המשחק של הדה-ביו מהשנייה הראשונה, כי פשוט הוא שם לב לשני דברים. קודם כל, רוב וויליאמס לא שיחק. חשוב לומר. וזה פתאום השתחרר משהו בצבע של בוסטון. זה לא עכשיו עוד דקה פה, דקה-שתיים, זה משהו ברמה של יצירת מומנטום, שגם מיאמי, הם זיהו שם דם. היה שם קטע ש... שפשוט, אתה יודע, הם אמרו, חייבים להכניס את הדה-ביו למשחק, כי לא משנה כמה הוא היה טוב בהגנה במשחק 1-2, הוא כמעט ולא היה קיים התקפית כן. בכל הצורות, גם מסירה וגם נקוד, נקודות, זריקות, מה שאתה רוצה. ובבוסטון, אני לא הבנתי למה, אבל הם פתחו עם טייס, כן. שזו החלטה סופר תמוהה, כי זו סדרה, ת, כאילו יש לך בארבע, חמש במיאמי את טאקר ואת, ואת הדה-ביו. תכניס קודם כל מישהו לתת מכות, כאילו אתה מכניס... ק, קל לך להגיד את זה עכשיו. לא, זה, לא, אבל, אבל זה, זה אחת... גם... זו החלטה דומה להחלטה עם הולדי פה, בחצי השני, למה? כי אתה בעצם רוצה לשמור את הפורמט שלך. היה לך פורמט במשחק הקודם, של שבעה שחקנים, אגב, טייטס לא היה ביניהם. נכון. רוב וויליאמס פתח. ואז השחקני ספסל היו גרנט וויליאמס ופריצ'רד. אז הוא אמר, אני רוצה את ה... והקומבו הזה היה, אחד מהם היה פלוס 39 והשני היה פלוס 37 בפלוס מינוס. הוא אמר, אני רוצה לשמור את הקומבו הזה, ואני רוצה את טייס שהוכיח במשחקים קודמים שהוא כן רים פרוטקטור. אמנם הוא לא מאוד גבוה, כן. הוא לא רוב וויליאמס. עכשיו בדיעבד אין ספק שאתה צודק, כן? זה היה טעות, טייס לא היה בעניינים. בכלל, אדה ביו חגג עליו, חגג על הורפורד, לא משנה מי. אבל אתה צודק, אבל אני יכול להבין מאיפה זה בא. אני, אני יכול להבין גם, אבל אני פשוט אומר, אחרי סדרה כל כך קשוחה מול מילווקי, חשבתי שזה משהו שיהיה כל כך ברור, שהלך לך רוב וויליאמס, אתה חייב את קודם כל את הקשיחות הזאת, קודם כל את ה לתת מכה. והדה ביו זרק uh, פי שתיים במשחק הזה, מה שהוא זרק בשני המשחקים הראשונים, זרק הכי הרבה mm -hmm. uh, בקריירה, בכללי 22 זריקות 22. זה הכי הרבה. הכפיל את הכמות חטיפות שלו במשחק הזה, משחקים קומונים, זה פשוט היה משחק, משחק הכל... אחד ממשחקיו הטובים יכול... בקריירה בפלייאוף, ו... וחלק מזה זה שכל כדור אצלו... גם כי בטלר כבר לא היה בחצי השני, אבל זה קרה עוד קודם, וזה התחיל עוד קודם, וזה החלטת מאמן. וכל הכבוד אבל גם לבעם, okay. והם מבינים משהו, בעניין הזה, אני בטוח שהם מבינים okay. משהו קדימה. והתמונת משחק, זה היה סופרמן דאנק הזה שלו, שבאמת שחרר wow. משהו במיאמי, שהם פשוט לא הצליחו לשחק כדורסל בהתקפה, ופתאום okay. זה שחרר משהו. גם לטאקר היה סל חשוב, עזוב את כל מה שהוא עושה בצד השני, אבל 17 נקודות והכל, והיה לו סל חשוב נגד השם. המומנטום, כן? בבוסטון אני חייב להגיד שאנחנו, אגב, כל הטייטום, אה, ההדרה שלו שהיא, שהיא סבבה, ובאמת הוא... אבל כל כמות הפעמים שמענו טופ חמש, הוא כבר שם כל זה, היציבות שלו זה מה שעדיין צריך לעבוד. עדיין הוא נותן פעם בית המשחק הזה, הנה, הפעם זה היה עשר, וזה לא כי הוא נפצע. הוא נפצע וחזר, אבל הוא היה 41 דקות על המגרש. אם יישאר שיש לו פעם בסדרה משחק כזה, אז זה בסדר. לא, לא, קודם לו. כל הכל בסדר, כן. אבל כדי להיות ב... להיות... נכון, אבל הוא עדיין יכול להיות כוכב כל הפלייאוף הזה. עם, משחק רע של לוקה זה 20 נקודות, זה מה שאני מתכוון. כן, בסדר, אבל ה-usage בכל זאת שונה. ה-usage שונה. שונה, עכשיו, עכשיו, טייטום, אבל באמת היה... אחד משבע, שלא נכנס. אבל, אבל גם פה היה משהו האיבודים, שטאקר שישה. עד עכשיו, טאקר שומר עליו, mm -hmm. ועד עכשיו לא, לא שמענו על זה יותר מדי, כי, כי טייטום התעלם, הצליח yeah. להיות כל כך טוב שלא דיברו על זה. הפעם, הפעם הוא באמת נכנס לו לגרון. לא זה, זה היה משחק של ג'יילן בראון, כן? צריך לא, היה להיות. אני, אני חושב שמה שהיה פשוט, זה היה באמת החזרה של לאורי. כי כשהם כן. שיחקו עם גייב וינסנט, הם כל הזמן חיפשו את המיסמץ' הזה של טייטום על וינסנט, כן. שהוא פשוט, הוא שתל אותו. כן. זה, היה, זה היה לא נעים לצפייה ברמה כן. הזה. ומול לאורי קשה יותר, הוא, נכון. הוא שחקן כן. הגנה הרבה יותר טוב. וסיפור המשחק באמת גם עוד דבר מצד של בוסטון. פריצ'ארד וגרנט וויליאמס ביחד, עם שלוש מחמש לשלוש, במקום... ה-12 מ-15 הרגיל שלהם, וככה זה הסיכוי של גולדנשטייט לנצח את בוסטון, אני אומר לכם. להשאיר אותם על חמש ניסיונות. אגב, עוד משחק שדריק ווייט לא מצליח לתרום שום דבר. כן. ועוד פעם, לא מעט דיברנו על זה שהוא נותן הרבה מאז שהוא הגיע לשם, אבל משחקים אחרונים, ככל שהפלייאוף פה מתקדם, יותר ויותר קשה לו, אני עדיין חושב שהוא ייתן את כמה רגעים שלו הטובים בהמשך. מבחינת בוסטון, עם רוב וויליאמס, זו קבוצה יותר טובה ממאמי. אין, אין שאלה בכלל. בלעדיו זה צמוד. כן. ו... אגב, סדרה של פצועים, זאת אומרת, היה כן. את אורפורד וסמארט במשחק הראשון, עכשיו היה באטלר טייטום לרגע אמנם, אבל סמארט לרגע גם. וזה יהיה מעניין לראות אם יצליחו, כאילו אם בבוסטון יהיה, איזה סגל יהיה למשחק הנביא. <אז> תראה, יש גם סיפור עם הירו עכשיו, ש... שתוך כדי המשחק הוא התחיל לשפשף את הרגל. כן. וזה היה ניכר שמשהו שם בעייתי, הוא גם לא פגע היום, אבל הם צריכים אותו מאוד, כי הוא, הוא יוצר. והיצירה הזאת שלו, נכון שהוא לא פוגע מהשלוש, והוא, על... לפני המשחק הוא היה על 25% משלוש, אז, אז זה ירד עוד, כי הוא היה 0 מ-6 במשחק הזה, אבל אה, היצירה הזו שלו מביאה הגנה אליו, ו... וזה מאוד מאוד חשוב. והרי אתה, אתה תמיד מספר את אלפאז, איך רוב הקבוצות יורדות ברוטציה בפלי אוף. נכון. לשבעה, שמונה נגיד, תשעה לפעמים. בוסטון בשבעה-שמונה, גג. אם היה מתחילת רבע שני עשרה שחקנים כבר... לא, ושיב לב, בכלל אין מה לעשות בספורט, אנחנו רואים גם בפוטבול, אגב, כמות הפציעות, גם הגדולות וכאלה, זה עולה, למה? כי בעיניי, שחקנים יותר אתלטיים, עושים דברים שהגוף לא בקלות מקבל. מעניין לראות אם בשנים הקרובות ישנו קצת וירחיבו את הפורמט הזה של הפלייאוף במקום כל יומיים משחקים, ייתנו טיפה מנוחות והכל, כי... הם לא יכולים ואני, יותר מדי, אני זה העונה הזאת במשך תרמון זמן. סיבלה, כן, אז אולי באמת סוף סוף זה יהיה כן השכנוע לקצר כמה, כי ציב לב הפלייאוף גם, שמשחקים כל יומיים, אגב, משחקים באמת כל יומיים עכשיו, כן. ובוא נראה מה יהיה, כאילו, בשתי הסדרות. זה, זה... בסוף השחקנים החליטו, כי אחר, יש פה אחר, את אחר. הסטטיסטיקות האישיות. רק שנייה, הם... רק שנייה, צור. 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 הכסף יחליט, נכון, כן, זהו, עכשיו יש להם 50% מהכסף, יפה, לכן כשהם יושבים על השולחן ויש הרבה קולות של סחקנים, כן כן, קצר, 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 ואז אומרים, טוב, עדיף 4 מיליון עם הרגל, עוד 4 מיליון, חבר'ה, אחי, מה קורה, כן, כי על זה מדובר, כי אנחנו רואים את הכותרות של רייטינג, שוברים, CA רייטינג, אתה אומר, באטלר חי טוב עם ה-confusion וה אם זה עוד 4 מיליון בשנה, כן, אינפלמטורי, בדיוק, והכל הולך השותפות הזו, כן, אוקיי? אני לא אומר. יודע אולי אם זה יופי, כן? אולי היה עדיף שהשחקנים ידאגו ב-100% כן, לב... לבריאותם כן. ולא למשכורתם. אני, אני מבין את זה, אבל פשוט כל פעם שיש את הכותרת על, כן. uh, על רייטינג uh, שובר שיאים, זה ברור שהפורמט הזה יישאר. Uh, חבר טוב שלח לי אחרי המשחק, uh, הוא לא שלח לי את האמת, הוא שלח את זה לאבא שלו והראה לי. שיחה ביניהם, אחרי גולדנדסטייט דאלאס. רגע, עוברים? רגע. עוד לא, מה פתאום? 아, מה, כן. לא, לא, לא. לא, לא. לא, לא. חשבתי שעוברים, אבל לא, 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 בוא נשאר, מה עוד צריך? לא לא, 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 אם... לא, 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 רציתי לעשות עוד מעבר. מה עוד רציתם לומר? אז רגע, אז המעבר, לפ... אני רוצה דווקא שתעשה no. מעבר יפה. אוקיי. אני רוצה שתעשה אותו. אבל רגע לפני... אין בעיה, אין בעיה. שמזל שלא הקלטנו באמת פודקאסט אחרי משחק 2, כי הייתי אומר לך 4-1 בוסטון. אה, גם אני. אמרתי את זה גם אתמול. לא, א� אז euh, לא, אני חושב שהכל פה פתוח כרגע, גם 4-2 לבוסטון. אני רוצה לפרגן פשוט, זה כל העניין, אני רוצה לפרגן באמת לאופי ול-DNA ולכל מה שאנחנו כל הזמן אומרים על מיאמי, וכאילו כבר נמאס להגיד. באמת, יש, יש שם משהו מאוד מיוחד, באמת, גם אם נכון. יפסידו פה וגם... וגם פה. אבל לבוסטון, זאת אומרת, גם בוסטון, ה, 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 בניגוד ל, לכל מיני, לפיניקס כן. שראינו בסיבוב קודם, העובדה שהם הלכו וחזרו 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 וכל פעם קיבלו מכה, אתה יודע, חוזרים כן. כמו סולמות וחבלים כזה, אתה יודע, יורדים, כן. או מגלשות, או אני לא יודע איך קוראים למשחק הזה. נראה אז, לי סולמות אז, וחבלים. אז, אז לא? כל פעם יורדים, נחשים? עולים, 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 יורדים, עולים, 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 יורדים, עולים, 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 ובאמת... לולי סטרוס והשלשה היא, ובאמת כמה פעולות של בים, ולאורי, הם אולי כן עושים את הקאמבה הזה, ואני לא יודע אם דיברנו פה מספיק, גרנט וויליאמס מבחינתי זה, זה פי ג'יי טאקר 2. נכון, כן. וזה התפקיד, והוא יעשה את זה הרבה מאוד שנים. כן, כן, ממש יפה. אם הם יהיו חכמים, ולא תהיה קבוצה אחרת שפשוט תציע לו קרוב לאיזה מקס, אנחנו כבר לא ניפול מהרגליים כשדברים כאלה יקרו. לא, בקיצור, סליחה, כן. רק לא, דבר בטח, אחרון, בטח. אני חושב שזה מהמשחקים מה האלה, שאם אתה מסת זה לא מספר את הסיפור בכלל, יש המון <characteristics> משחקים שזה נורא עוזר להבין את הסיפור. הייתי בא, מטנף על באטלר. לא, אני אומר, אתה יכול לראות את החטיפות, אתה יכול לראות נקודות מאיבודים, סבבה, הכל טוב, אבל להגיע במשחק שלוש, משחק חוץ, השחקן הכי טוב שלך נפצע במחצית השנייה, ומיאמי זורקת 22 זריקות יותר מהשדה מבוסטון, זה כאילו זה לא נתפס, כאילו אתה אומר איך זה יכול להיות וזה נגמר רק בשש. זה לא... והם הפסידו בריבאונד, mm. בבוסטון ניצחו בריבאונד, הכל שם מבולגן, שלושה שחקנים היו עם, עם ארבע חטיפות, אתה יודע, זה בלגן, ולא דיברנו על שיפוט. הנה ראית איך עשינו את חכה, זה? חכה, חכה, אוקיי. בקיצור, מה שרציתי לעשות, ובהודעה בין הבחור לאביו, אה, לדעתי הבחור כתב, הוא כתב לאבא לא, שלו, אני לא זוכר אה, כזו רמה מהשחקן הממוצע, זאת אומרת, זה, זה הרמה הממוצעת הכי טובה בליגה אי פעם. וזה בדיוק מה שאני מנסה להגיד הרבה זמן, והוא ניסח את זה מצוין, אפילו לא הצלחתי אגב לצטט אותו. אז אתה רואה משחקים, ואתה רואה, ראיתי את זה בגולדסטייט דאלאס ממש, שגם לא הראשון, השחקן הכי טוב, השחקן השני הכי טוב, השלישי הכי טוב, הרביעי הכי טוב. אנשים פה זורקים, פנויים, קולעים, גם לפעמים לא פנויים. השחקן השמיני והתשיעי פה עם ביטחון של שחקן שלישי מהניינטיז. אוקיי, okay, אני זוכר שהייתי משחק נגיד NBA Live למשל, עזוב את המציאות, NBA Live שזה כאילו מחקים את המציאות, הרי עושים שם הכל לפי אחוזים וזה. אם אתה לא משחק עם כאילו, עם, עם שקיל או קובי בלייקרס, אתה לא זורק. כאילו אתה, ריק אמא, פוקס, ריק פוקס, ריק פוקס מסיימת לצלך וישחק עם שמונה נקודות, כאילו, כי אתה מפחד לזרוק איתו. פה כאילו שחקן שמיניצ'י לא מפחד לזרוק, הוא גם יקלע, וזה באמת יופי של דבר. ואני מסתכל למשל אם נוביל את זה לגולדן סטייט שאגב בווינר היום היא 1.70 חברים אם מישהו רוצה לקנות את הטופס שלי שנשלח בעשר לפחות אז הוא יכול לא סתם הוא לא יכול. <laughs> אז בוא נתחיל מזה. סטף סבבה אבל אני חושב שזה היה המשחק של שני חברה של לוני בגולדן סטייט רגע של לוני ושל וויגינס ושניהם היו מאוד מושמצים על ידי. <laughs> <laughs> בעיקר ויגינס, <laughs> שאני עדיין אגב, קשה לי מאוד לסמוך עליו, על האינטליגנציית משחק שלו ומה שתרצה, אבל גם האגרסיביות והכל, וגם, תשמע, הוא מתחיל הוא גם שלוש מחמש, הוא שמת שלוש מחמש, ואפשר לסמוך עליו, אה, משחק של שש עשרה חמש חמש, וכבון לוני, באמת, שכבון לוני היה, דיברת על טייס, ורציתי לתת את הדחקה הזאת של ה... יש בשנים האחרונות כל מיני מאמנים שמים סנטר כזה, בדרך כלל הוא גם לבן, אבל לא משנה, לאיזה שמונה, עשר דקות מוציאים אותו וזה, הוא לא משחק יותר. גולנסטייט עשו את זה הרבה גם פעם והכל, אבל לוני, שפעם זה היה התפקיד שלו, פתאום עכשיו משחק, ומשחק 32 דקות, ו-10 מ-14, ו-12 ריבאונדים. ומי שראה את כל המשחק, אז סתם מהראש, כאילו, היה לו את הריבונד החשוב, והיה לו את החסימה החשובה הזאת לשלשה בסוף של הנייט נייט של קרי. היה לו מלא מלא דברים, היה לו סיומת יפה, לא רק דן, כי אם, מאז טלפז קרא לו קפלה, אני רק מסתכל עליו ומדמיין את קפלה, אבל היה גם מהלך אחד שהוא בא כזה, כמעט מייקל ג'ורדן וואלייקרס, כאילו ברמת לוני, כן? עשה כזה אפ אנדר, סיים בשמאל. מבסוט מאוד על לוני, פה מאוד, וכשאתה מוסיף את זה... את ויגינס ולוני, לפול ופורטר, אוקיי? עזוב שפייטון השלישי או הרביעי נפצע. יש לגולדנשטייט ארבעה שחקנים שהם לא קרי קליי ודרמונד, שאתה יכול לסמוך עליהם בקטע של... הם, הם ייתנו הכל, הם מבוגרים אחראים, הרבה פעמים גם ישימו את הסל, ומרגיש שהם קצת נדבקו ב... ב-DNA שאור בטח כל כך שונא, שבאמת, כי זאת... Don't ever underestimate the heart of the champion. of a champion. יש, יש שחקי צ'מפיון. תשמע, שנים אתה רואה פלייאוף, ואתה פתאום בא ואתה אומר, אוקיי, זה לא יכול להיות, הוא לא יכול להיות על המגרש בדקות משמעותיות בפלייאוף. ובאמת אתה מתאר נכון שבגולנדסטין יש המון שחקנים שיכולים להיות בפלייאוף, על הפרקט. וזה יתרון גדול כן. מבחינתם. עכשיו, המשחק הזה, רק נגיד, הוא בין... עכשיו הלילה, יש לכם כמה שעות להאזין לזה, וכמעט כן. יממה, אז, אז, אז מעיני, לא אז, להרוג אז, אותנו. בעיניי, הסיפור אה, הוא... אוקיי, זאת אומרת, ברור שדאלאס צריכה לקלוע שלשות, חוץ מלוקה, כאילו, הם חייבים כן. לקלוע שלושות, אבל זה לא מספיק. הם כן צריכים לדעת להגיע לסל. העניין הוא שגולדנסטיין מגיע לסל של דאלאס כי אין שום רים פרוטקטור בצד של דאלאס. זה סמול בול, בלי אף אחד שמסוגל לתת את הגג, נראה אחד מאצל מקסי קליבר, כן. אבל זהו. ממש טיילת. ו כן, ממש טיילת, ובצד השני, לוני ודרימונד הם שם כדי לעצור את כן. הילד. דרימונד במשחק קצת פחות טוב, למרות השלושה, אנחנו עוד מעט נרחיב לגביו. רק צריך לספר אותו, זה פאק שלי. נכון. המשחק הזה היה הפוך לגמרי, לא ציינו, מי שבטעות, אגב, בוקס קוראים והכל, אז 126 בו 17 נגמר, אבל דאז קלה 72 נקודות במחצית. 70. לא, שתיים ושתיים חפשי. שתיים ושתיים. אוקיי. מלא שלשות, אבל מלא. כן. חמש עשרה או שש אני חושב. ופשוט נתקעו בחצי השני. ואמרו שסטיב קר במחצית, שיש את דיווח של המחצית, אז סופר בשידור, ממש, בתחילת הרבע השלישי, שסטיב קר אמר לחבר'ה שלו, אין מה לעשות, אם יתנו שלשות כאלה, pat יפת on the back. Uh, בוא נראה אם זה ימשיך ככה, זה באמת לא ימשיך ככה. מאז שהייתי ילד, כששמעתי שידור של עופר שלח שאומר הסטטיסטיקה מתיישרת, שמע, זה אחד הדברים הכי גאונים שאי פעם דיברו, <laughs> כי איכשהו תמיד, זה, תמיד כן. אני חושב על זה, אז uh, הוא מן הסתם לא המציא את הדבר הזה, כן. אבל הוא הביא אותו לעברית לפחות אצלי, והנה סטיב קר uh, כאילו אבל פחות אתה... פחד בגלל זה. כן okay. היה גם שינוי ש... שינויים שקרו, אבל רק נגיד, היה פלוס 19, וזה כן ניצחון שהראה לי, שהיה לי קצת ספקות uh, לגבי גולדנסטייט. עדיין יש מול בוסטוד ומיאמי, זה, זה אחר, זה קשה. אבל ו... יש להם אוויר. יש להם עוד נכון, משהו בדיוק, ש... ויש משהו שהם לא שכחו, וברור שאם דורנט לא נפצע שם, זאת השושלת הכי טובה בכל הזמנים, אבל uh, הוא נפצע, ועכשיו צריך לנו לנסות להיות השנייה הכי טובה. תראה, סטף אמר את זה אחרי המשחק, הוא אומר, אנחנו היינו בטוחים שאנחנו חוזרים. יש לנו את הדבר הזה מהשנים מה, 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 מה ההן. זה משהו שנגיד בוסטון גם שיחקה כאילו היא בטוחה שהיא תחזור ורק פשוט לא הצליחה הפעם. כן. אבל אתה שתוס... רואה את ההבדל, אתה רואה את ההבדל בינם, שוב, בינם לבין פיניקס, גולדן סטייט. כשזה היה את הפער הזה, במקום שזה יגיע לשלושים שהיה בפיניקס, הם הצליחו כן. להוריד את זה ל-14, אבל משהו מקצועי. ואני אחמיא ללוני, במידה מסוימת, אני אגיד, הוא קצת כמו רודי גובר. שהקבוצה השנייה צריכה למצוא דרך להוריד אותו מהפרקט. וזה מה שתמיד עושים בפלייאוף מול יוטה בהצלחה אבל... רבה בשנים האחרונות, זה שבעצם אומרים, אין לרודי גובר מה לעשות פה כי הוא צריך לצאת החוצה לאיזשהו קלעי שלוש, וכל עוד לוני משחק, הוא יעניש אותם בצד השני, כי אין זה... להם שום גובה. אז זה מה שסטן ון גנדי אמר מלא פעמים בשידור, וראיתי... סטן? סטן. סטן. הוא אמר, קודם כל, הרי בהתחלה, כל התחלת המשחק, כל החצי הראשון, הם תקפו את ה... או את הפיקד רול עם קרי, או משהו כזה. והוא אמר שזה היה, עבד, ואז אחרי זה התחילו ברבע השלישי לתקוף את לוני. וזה לא עבד. כן. והוא אמר, זה גם לא עבד במשחק הראשון. וכאילו, צדק. אז זה המעניין, שכאילו, כן. מה זה להוריד אותו? זה כנראה קצת קשור. הם קשה... לא מצליחים, נכון? לא, כי הוא, הוא, הוא זריז יחסית לגודל שלו, הוא, הוא שומר טוב, הוא לא חיסרון, זאת אומרת, קשה מאוד להתקוף נכון, אותו. נכון, הוא, ו... הוא, לא, הוא לא רודי גובר בנושא הזה. כן. ודאלאס לא מצליחה להוריד אותו, ואז הוא מעניש אותה גם בצד השני. ואין את הטיילת הזו לסל, ואז הם נשארים בלוקה פלוס שלשות. כן, אז וזה באמת... זה לא ב... מספיק מול קבוצה, אולי זה יספיק בבית. לוקה שיחק אגב יום אחרי, כאילו ניסו לתאר את זה כאיזה כן. פלוג עם חלושס כזה. נתן 42, חמש ב-10 ל-3, 13 וחמש עשר ועוד שין, הרבה שלשות בסוף מ-40 מטר. ברור שזה אותו סטטיסטיקה כמו הפלוגם של ג'ורדן, רק שלוש נקודות יותר של לוקה, אבל הפסד. כן, כי הוא זרק 10 פעמים שלוש, אני לא בטוח שווייקל זרק 10, אבל כן, והפסד. לא, נראה לי שניהם, מייקל היה גם עם 10? אה, הוא היה בפלוגם עם שלשות, כן, שכחתי את זה. נראה לי. ברנסן היה גם טוב עם 31, בולוק בסדר, בולוק. בולוק. באמת, אני חושב פה הסיפור זה... איך שהם עשו ריגן סלוני, ג'ורדנפולד. לפעמים גם הקלישאה, סליחה, של You Live and Die by the three, כאילו, זה באמת עובד, ושוב, גם פה קיד אמר את זה אחרי המשחק, כשהחטאנו כל כך הרבה שלשות ברצף בחצי השני, צריך לדעת רגע ללכת לסל, לעשות משהו אחר, ושוב, זה קצת, ברונסון יודע לעשות את זה מדי פעם, תלוי מי שאומר עליו, לוקה כמובן, אבל הם היו צריכים פה, אבל גם אפשר כן להגיד על קיד, שנותן עונה נהדרת בתור המאמת שלהם, אבל... הוא לא עצר בטיימאוט, הוא היה יכול גם שם לעשות, אה, להרביץ תורה קצת בנושא הזה אה, באיזשהו טיימאוט. ואני רוצה להגיד משהו, שאני גם אחזור אליו אחרי זה כשנדבר על יורוליג. <laughs> כאילו אפשר אולי שלוש דקות בובן, לא? לא, בדיוק חשבתי על כן, זה. כן, אי אפשר wow. איזה שלוש דקות לראות רגע מה יקרה. ברקלי לבש את, את הגופייה שלו בשידור, אגב זה נראה מאוד קטן. ועוד מלא. פעם, בשנייה שבובן ייכנס, אתה מיד יודע מה גולדן סטייט תעשה, היא תחפש אותו בפיק אנד רול. שים אותו רגע עם איזה אזורית, פתאום יש לך ארים פרוטקטור, פתאום יש משהו, הוא גם יכול הרי לעשות שני סלים שם בצד השני, okay. אבל הוא כל כך... עכשיו, עכשיו אני גם... אני, אני אתן מיד את הטיעון הנגד, והטיעון הנגד הוא הוא הטיעון של, של דניאל טייס, של אותו דיון, של בעצם, אם yes. מה שהביא דאלאס עד לפה זה ה-small ball הזה, ומה שנקרא 5 out, ומשחקים את זה, אז כל דקה שאתה לא נותן את זה, אתה אחרי זה יכול להצטער על זה. אבל, זה, זה, קודם כל, בשביל זה אנחנו פה יושבים ומנתחים, ואני בטוח שכל הדברים האלה עוברים בראש של, צו, של, הצו, של הצוות של uh, קיד, ובסוף הם מקבלים החלטה, ו, ויש את הקלישאה הנוספת של you, you go with what brought you here, כן? מה שהביא אותך לפה. אז אוקיי, ועדיין, תן כמה דקות, נכון. נו, בוא נראה. אני רק רוצה להגיד שאתה אומר, כאילו אמרת, וויגינס מושמץ וזה, הקטע עם ויגינס בפלייאוף הזה, זה לא רק מה הוא עושה, זה מתי הוא עושה. הטיימינג שלו, הריבאונד הנכון, השלשה הזאת ש, שזה, אתה יודע, שאתה בפלוס 2 וזה מעלה לך לפלוס 5, או שזה במינוס 1 ויש לו תזמון, משהו מדהים. סבבה, זה לא השחקן לקלאץ', אבל זה השחקן הזה שאתה צריך את זה לעצור את הסחף או לייצר איזשהו מומנטום, הוא פשוט שם. קרה לו לדעתי איזה פעמיים שלוש מול ממפיס גם, בסינר נגד דנדר. נכון, נכון, גם, נכון, גם לא, קרא לו... נכון, נכון, היו לו ריבאונדים קריטיים שם. כן, תשמע, זה... וגם כן, זאת אומרת, כן אלמנטים של קלאץ'. לא, לא, נכון. לא אולי קבלת החלטות בקלאץ', אבל לשים שלשה גדולה נגד כן. ממפיס שם, שהשעון הלך ונגמר, כן. הוא ההריסון בארנס של 2015. כן. והריסון בארנס בגולדן סטייט לא היה קלאץ', היו לו תקופות כן. אחרי זה בדאלה סקרמנטו, אבל לוויגנס יש רגעים. אני אומר, לא הקלאץ' הסטנדרטי, שאתה אומר נכון, שתי דקות סוף ערב. נכון, כן, אבל, כן. אבל הוא שם, אתה, לא אתה בסוף, אתה לא יכול להמר עליו, זה העניין. וזה, מה שהיה זה... יפה בגולדן סטייט, במשחק הזה, זה שוב, זה, זה דבר שצריך לראות את כל המשחק, <עש> לשים לב. קודם כל, בדאלה ספר גדל בלי דונצ'יץ', ובגולדן סטייט הפער נסגר בלי קרי ודריימונד וגם קליי לרגעים מסוים, אבל קליי היה שם רוב הזמן, אבל אחרי זה ירד. כן, בכל. זה היה חמישייה עם פול ולוני. ומייקל ג'ורדן פול, באמת. כן. שמע, זה כבר באמת אמיתי, זאת אומרת... הוא שחקן מצוין, זה כבר ברור. לא רק שחקן מצוין, הוא באמת איכשהו מאמין שהוא שחקן מצוין, הוא מאמין בעצמו, הוא לוקח הרבה. גם כשהוא אגב טועה לפעמים בביטחון עצמי, נקרא לו מופרז, אבל הפעם, מה זה היה לו? 29 דקות, פלוס 26, בפלוס מינוס. שבע מ-10 מהשדה, שבע מ-7 מהקו, חמישה אסיסטי, יש לו מסירות מדהימות. הוא בקיץ של הארכת חוזה, לא? נראה לי שכן. פול פארי! לא, אם כן אז הוא חייב להעמיש לא, יש לו עוד שנה אני חושב. לא, יש לו עוד שנה, אבל הקיץ הזה אפשר להעריך לו. אה, אפשר כבר לתת לו, כן. כן. Give him the max. Give him the max. איזה שחקן ו... קליי קצת חלושס כן ועדיין אבל משחק שתיים נתן מחצית שנייה מצורך לא צריך אותו הוא גם באמת אגב בקטע של ה-dna וכל זה אז בוא רגע נדבר על דריימונד אור אוהב לדבר על דריימונד ושופטים אז הפעם באמת השופטים היו לרעת גולדן סטייט חייבים להגיד את זה אור צרח עליי אמרתי לו את זה לפני זה אי אפשר שחזר את זה אה? אתה יכול להגיד את זה בכלל לא קצת הפריעו בשריקות כאלה לפה ולפה שריקות שאתם לא רגילים ששורקים בשריקות שזה פאולים צודק נתנו פאולים שלא היה צריך לתת הע מאוד עזור, פשוט. ברגע אני... שסטנד ון גנדי אמר את זה בשידור, נכון. משהו שכמעט כל שדר ופרשן בארה״ב לא מעז להגיד, בטח בפלייאוף, אמרו, דריים, הוא אמר, דריימונד מגזים מאוד, זה משהו שלדעתי כן. הרבה אוהדים שמים לב לזה, אבל ברגע שאמרו את זה בשידור, הוא אמר... אחרי הח... הטכנית הראשונה. זה, זה לא רק אחרי טכנית. הכדור יוצא החוצה, הוא צועק על השופט, הכדור באוויר, הוא צועק על השופט, כל דבר הוא צועק על השופט, כל דבר. עכשיו, אם היה אפילו... סתם, אפילו, לא יודע, אתה יודע, ברונסון צועק על השופט, טאפ, טכנית. טכנית. גייב וינסנט היום, כן. טכנית, הלו הלו, אתה גייב וינסנט. כן. מה זה, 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 זה. לא, מה זה לא, הלו לא, הלו? לא. זה או שאפשר, או שאי אפשר. אתה יודע, בכדורגל, אז אומרים, <laughs> הקפטן יכול ללכת לדבר, אבל הוא, תקשיב, <laughs> זה לא יאומן, זה שמים שיר לא נכון, הוא צועק על השופט. <laughs> <laughs> זה כאילו... <laughs> לא, אבל, אבל אתה יודע, זה שחקן ש... זה באמת, זה ברמה <laughs> שרבע שני הוא לא היה צריך להיות במשחק יותר. זה אג'קטד הכי קליל שיש, ו... קודם כל... וה... הפ... והוא ידע שלא ייתנו לו את זה, <laughs> הוא פשוט ידע. הפלוס מינוס שלו זה מינוס 19, וחבר טוב שואל אותי, תגיד לי, למה קר לא מנסה לעצור את זה? א', אני לא בטוח שאפשר לעצור דבר כזה. ב', במשחק הזה נראה לי קר פשוט אמר, יאללה, שיצא. <laughs> אגב, <laughs> בניגוד ל... לת... היה לו גם... סליחה, היה לו גם טכנית. ואור הפעם, אגב, לא נעים לי להודות בזה וזה, אבל צודק. כן. לגבי דריימונד אור, צודק. שלא יהיו לך גירודים זה. לא, אין לי גירודים. <laughs> כמובן, <laughs> השופטים, אם אתה שואל אותי, במכלול, היו נגדי. אבל, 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 רגע. זה לא היה רק זה. אבל שנייה, אבל פה אתה לגמרי צודק. דריימונד, יש לו את הקטע הזה, כאילו, הרי הוא אינטליגנט מהאינטליגנטים שיש. אף אחד לא ישכנע אותנו אחרת. אבל פה זה או כאילו חוסר מודעות טוטאלי למצב, או שהוא, לא יודע, כזה, לא יודע, אולי הוא לא, באמת לא. אם אנחנו נתלונן כל הזמן, אני, מסכים, אני לא אקבל טכניות. אבל פה זה היה מטורף. זה מתוכנן, אגב, זה, זה, זה כמו שאחרי צהוב אחד כן, לשוער על בזבוז כמה, זמן, אתה לא מוציא מהם. כמה טכניות הוא קיבל? כן. כמה? בגלל שיש לו גם את הפלגרטיב האלה, אבל... כמה טכניות הוא קיבל? אתה שואל כדי שאתה מתחיל לתשובה או שאתה, שאתה לא, עומד לתת? אני אומר, הם עד עכשיו שיחקו, לא יודע, איזה 14 משחקים בפלי אוף? הוא היה צריך להיות כבר עם 28 טכניות. אוקיי, משהו כזה. אבל הוא לא שם, הוא לא זה תראה, יש עוד כמה כאלה, הוא פשוט מאוד מוחצה. אני לא אומר שזה רק הוא. אבל בואו רגע נגיד את הדבר שצריך להגיד. פה הוא באמת, לדעתי כבר הרס. זאת אומרת, היה לו גם משחק לא טוב. היה לו שלושה עיבודים, או שניים, שלושה מהעיבודים שלו היו מזעזעים. ונכון, היה לו גם את השלשה המדהימה הזאת. <laughs> הוא, הוא גם כל כך דמות, שפעם הוא היה זורק שלשות, כאילו, ציפו שהוא יקלע, ועכשיו כאילו כל שלשה שלו הוא הצליח... דיברנו על כל... זה, הרי אז כן. כשעשינו את הסדרת גמר, כן. הוא כן, היה עם כל... איזה, מה זה, היה שש שלשות, כן, משהו, okay. okay. וגם השלשה שהוא נתן שם, זה היה אחרי מרפק שהוא דפק לפי נסמית. לכאורה. <laughs> <laughs> לכאורה, השפיץ של המרפק בתוך מה ה... מה שהיה יפה, אני באמת חושב שכנראה קרי יודע שאם הוא יבוא לדבר איתו, הוא ייתן לו מרפק או משהו. היחיד שדיבר איתו, ר הולך להיות מאמין, אגבדאלה. ואגבדאלה מדבר איתו, ואתה רואה דריימונד כזה, כן, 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 כאילו כזה מקבל וכל זה. מצד שני אתה לא יודע מה אומר לו, יכול להיות שהוא אומר לו, תמשיך, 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 ככה זה, וכן, כן, כן. אבל באמת, דריימונד בדבר הזה, זה היה, רגע, אני אתן לך את ה... צילמתי כבר לא מספיק, היה לו בשלב מסוים שלוש נקודות, ארבעה ריבאונדים וחמישה פאולים, כאילו זה סטטיסטיקה, דריימונד סיים עם שש נקודות, שישה פאולים. ארבעה עיבודים, שישה ריבאונדים, חמישה אסיסטים, איזה מדהים. ורק 28 דקות, והפעם באמת, כל דקה שהוא לא היה למגרש, המגרש, גולדנדסטייד הייתה טובה יותר. אני חושב שעל שני המשחק שהיה אתמול והמשחק היום, זה באמת, אתה יודע, שאלה, האם הקבוצה שניצחה יותר ניצחה, או הקבוצה השנייה הפסידה? על אתמול, למרות הקמבק של גולדנדסטייד, לי הרגיש שיותר דאלאס הפסידה את המשחק, והיום, כאילו... לא, אמיתי סדר. אני אומר, זה פשוט, שמע, היה שם לא תצוגה, לא, תצוגה במחצית השנייה, שדיברנו על זה, ג'ייסון קיד לא עצר את זה, הם לא, לא השכילו לעשות מהלך, אתה מצפה גם מדונצ'יץ' לה, כן, להרגיע שם. קצת. והיום, שאם היה מי היו מפסידים, בטח שבטלר לא ילך מחצית שנייה, היית אומר, אוקיי. בוסטון, כל הכבוד. כן, כן, כאילו, הם היו צריכים לשלשל את זה, והם לא שלשלו את זה, ו והיום זה לגמרי ממש ניצחון שמים, ולא כזה הפסד של בוסטון, פשוט כאילו לא הצליחו... הם לא הובילו כל המשחק, נכון? לא הובילו כל המשחק. לא, אז אתה מבין, זה לא... אין פה איזה משהו. גולדסטייד הובילה, נראה לי, בשנייה הראשונה של הרבע הרביעי, פעם ראשונה. כן, עם הפורטר ג'וניור שם. פורטר ג'וניור, גם אח. באמת. עוד משהו על ה... עוד אחד שאתה יכול לבנות עליו. נכון, אמרתי. לכן זה רכש גדול. מועדון קווינגטון, אני מכניס את כל... לא, הוא מהשחקנים האלה שעושים את האג'אסמנט הזה בחלק האחרון, לא רוצה להגיד אחרון. כן, לא, בחלק השלישי של הקריירה. ואתה יודע כמה יוסטון של 16' ה-19' רצו להביא את אוטו פורטר ולא הצליחו, והוא היה מושלם להם, מושלם. נכון. יפה. ובואו ניתן גם דקה אפרישיישן לסטפל סטפל קרי, שחקן. איך שהוא מסיים באזור הסל, זה ה... נכון, תמיד מדברים על, על מייקל ועל קובי וגם וה... קצת לברון, על השינויים שהם עשו תוך כדי הקריירה, זה השינוי אצל סטפה, ה... להתחזק בחלק הגוף העליון ולדעת ללכת לסל, גם כשיש את השלשה, לא, הוא הולך לסל אם, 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 אם הוא לא בזונים הרגילים שלו. בטח מול קבוצה כזו. ואני זוכר, אני מזכיר גם מה שתמיד ירדנו עליו, וזה אני מדבר עלי על עצמי לפחות, שגם שהוא היה השחקן הכי טוב בעולם, קונצנזוס בשנתיים האלה והכל, עדיין בפלי אוף היה קצת איזה פחד וקצת בסוף, וכולם זוכרים לו גם את משחק שבע שם ב-2016 והכול. Uh, השנה ראיתי פה נתון, uh, שאלה השחקנים הכי טובים בנקודות ברבע האחרון, כאילו פוינטס פר גיים. כן, הוא מקום של ראשון. של הפורט, לא, הוא לא ראשון, אבל הוא מקום חמישי, אה. מאז 97. אה, עכשיו כאילו אתה על ש... לא, לא, מאז 97 הוא כן. מקום חמישי, שמקדימים אותו דרק של 2011, לברון של 2006, מייקל. 2006, של... וואו. מייקל של 97, וקובי של 2003, אוקיי? דרק לא ידעתי את הנתון הזה, 9.9 ברבע האחרון, זה הכי הרבה. לברון 9.8, מייקל 9.6, קובי 9.6 וסטף 9.5 עד עכשיו. הוא, הוא כל הזמן בא ברגב האחרון, ואתה צדקת, עזוב רק את החוזק שלו, גם נראה שהוא מבין טוב את זה שאין אמצע, אין רים uh, פרוטקטור, כמו שאמרת בסדרה הזאת, לעומת הסדרה של ממפיס אגב. Mm -hmm. וגם ג'ורדן פול התייחס לזה, ואמר אנחנו משחקים אחרת, כי זה פשוט קבוצה אחרת מולנו, כאילו פה... פה האמצע כאילו צריך לתקוף, אנחנו תוקפים את האמצע, הם כלאו איזה 60 ומשהו נקודות בפיינג. זה כל פיין. כך מעניין שהם צריכים, סטיב קר צריך לשלוח לטיילור ג'נקינס מכתב תודה. תודה שהחזרת את סטיבן אדמס לחמישייה, כי אז זה אימם אותם לרגע, ואז הוא ענה עם לוני, ובעצם לא הוציא את לוני מאז. אפילו שכבר עכשיו הוא משחק מול סמולבול, הוא לא הוציא את לוני. אז uh, סטיבן אדמס החזיר את לוני לעניינים, הוא היה כבר מחוץ כמעט לרוטציה. אגב, וסטף הוא מקום ראשון, כמו שאור אמר, בפלייאוף, אז זה בנקודות לרבע האחרון, אבל הוא מקום 33 בדקות משחק ברבע האחרון. זאת אומרת שהוא גם עושה את זה בלא המון דקות. Yeah. Uh, שחקן, אני באמת. אני רק מקווה... רגע, yeah. yeah. סליחה, סליחה, טלפה, yeah. דבר אחרון עליו, על הנייט נייט. אור בטח לא יסכימי אותי פה, אבל איכשהו, הטרשטוק שלו, וה וכל הדברים האלה, הם חמודים גם. לא, הם לא. אתה לא אוהב את זה? לא, אני אוהב את זה כי אני אוהב טרשטוק, אבל זה לא... זה לא טרשטוק כזה, זה הוא כזה טרשטוק לילדים. הקבוצה השנייה, פאט בב כבר אשם, שונא את זה ויבוא לאיזה הופעה. אה, בסדר, תבוא, בסדר. זוכר מה לוקה אמר אחרי משחק חמש. אני מת על לוקה. בדיוק, בדיוק. You play tough when you win, משהו כזה. בסדר, בסדר. קודם כל, קודם כל, סטף אומר... הוא הכי play tough כשהוא ווין. אין ספק, אין ספק שהוא מפסיד אז עם זה בחוץ. אני רואה את לוקה חיוך הזה, שאתה כאילו... לוקה, אחרי כל משחק, אחרי כל זריקה. יש לו חיוך שאתה פשוט כאילו... תקשיב, לוקה, במשחק שעבר, סיים אותה עם שריטה ארוכה פה, ואני חשבתי שאני נתתי לו אותה. תקשיב, הבן אדם חייך אחרי כל סל, אני מת על זה. ואגב, אני כבר אומר שאני נותן את הטופס שלי. תמורת נייט נייט של לוקה במשחק שבע, נותן אותו, באהבה גם, מאוד אשמח. אבל מה שיפה על לוקה שהוא מתחיל גם קצת לקלל, אתה יודע, באנגלית בלי סינונים. פאק אוף! לא, אפילו לא פאק אוף, זה פוסי אס כאלה. כן, הוא גדול, עזוב, הוא מלך. אני מקווה רק שדאלאס לא תגרום לנו לחשוב שאיזה באסה שפיניקס לא עלתה לגמר המערב, כי אני חושב שהייתה סדרה יותר צמודה אם פיניקס הייתה שם. Ee, אבל שוב, דאלאס ניצחה באמת הלו, הלו, דאלאס הפסידה את כל משחקי אחד, דאלאס פיגרה שתי משחקי, והיום גולדל סטייט, הנה בוא תראה, בוא תסתכל, הלילה, אם מי שומע. מינוס 1.5, לא כן. ראיתי משהו כזה. דאלאס פייבוריטית בשתי נקודות עכשיו. אני הולך דאלאס פה, אני אומר לך. אומר לך, I tell you. אתה עושה את זה בין בנאחס. לא, אין לי דאבן נחס. זה כאילו איזה... כן, נורא, זה כאילו אפס. ‫-נורא, אז כאילו אין לך איך... כן, רק מהמרים ענקיים, כן. לפעמים כן. אני שומע פודקאסטים כזה, היו אומרים, נגיד גם בפוקדול, טוב, זה פלוס שתיים וחצי, זה המון, אני הולך על זה. <laughs> כאילו, <laughs> לא, הם <laughs> כאילו מחכים שייפתח ואז שמים מאני להגיד. כן, לא, כאילו, זה, זה... זה שתיים וחצי, <laughs> אני אומר, לא, אני אגב רק, רק רוצה פה לטפוח לפר... <laughs> לעצמי על השכם שאני הייתי ער כשהודיעו שאורפורד וזה לא משחקים, <laughs> אורפורד וסמארט, פוש מוואוג', בום, תוך שנייה, נכנס, מציב הימור, זוכה. יפה. ותודה הזויים כמוני. אה, אור, אתה מסתלק או שאתה רוצה לשמוע חמש דקות יורוליג? אני מסתלק, מצטער. <laughs> <laughs> פרסומת ליורוליג. ביי <Bye>, אור. טלפז, <laughs> בוא נמשיך פשוט ככה. יאללה, מה ראינו שם? קודם כל, גם בחצאים ראית טירוף. החצאים מדהימים, אוקיי? Okay? וקודם כל, אני רוצה להגיד שאני מאוד אוהב את היורוליג. Uh, ו... אתה לא צריך להתבייש בזה, It's a safe place. <laughs> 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 תראה, יש באמת פה, זה, זה נדחק קצת, זה, זה באמת נדחק, uh, ובתור הליגה באמת השנייה בטבעה בעולם, המח... שני החצאים היו נהדרים, הגמר לא, uh, ויש איזושהי בעיה שזה 58-57, זה תוצאת הגמר, ואנחנו הכי אוהבים כדורסל קשוח, הגנה, מכות, לחץ. אבל 58-57, משהו שם, אני, אני חושב שהיורוליג חייבים להרחיק את קו השלוש לאותו המקום שזה נמצא ב-NBA. Oh. Oh. והחובה הזו, מה שלא מדברים על זה מספיק, אוקיי? אתה מכיר את זה? טייק אמיץ, טייק אמיץ. טייק אמיץ. תרחיקו את קו השלוש כדי לא להקטין את, הסיכו, את האחוזים מהשלוש, לרווח את המשחק. כדי, סליחה, להרוג את הוורס ואת פוארה. שהגבוהים שה, האלה שבאים, היה שם קטע יפה במשחק, ממש בסוף, היה, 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 שוב, הרבע האחרון זה באמת כל סל היה גול, חגגו כל סל כמו גול. ו... זה גמרים גם, וטוב, זה בסדר. היה גמר קיצוני, זה קיצוני. ואני, קיצולי. ואני באמת אוהב את הגמרים האלו. צריך להגיד שאפס... הנדולו ניצחה, וזכתה. ומיסיץ', וסיליה מיסיץ', היה הווינר הגדול שם בסוף, וגם טיבור פלייס, ו... שהוא בעיניי ענק נקרא לו, שיכול לשחק. כי יש לו את הכלייה הזו, יש לו כלייה מחצי מרחק, גם את השלשה מדי פעם הוא שם. ומיציץ' שם את השלשה על הראש של תוורס. ובעצם אני כל הזמן אומר, למה, למה לא עושים את זה יותר? למה לא, בדיוק כמו שדיברנו על מריאנוביץ' קודם ב-NBA, אבל לא עושים את זה יותר, כי אין את המרווחים okay. בכדורסל של היורליג, וכמובן גם אין את הכישרון האישי, אבל למיסיץ' יש אותו. וזה אחד. שתיים, היה שם בסוף, ריאל לא הצליח לעשות סל, לא הצליח לעשות סל, הרבה זמן. והיה איזה רגע שלאסו הלך פתאום עם סמולבול. ופתאום סרחיו יו, יו צריך להגיע עד לסל. כן. כי לא היה שם אף אחד to clog the paint, מה שנקרא. כן. ונדמה לי, רסקין בשידור שם אמר, או האוזמן, ועוד פעם, עשו שידור כיפי והכל טוב. אמרו, אף אחד לא בא לעזור, ברור שלא באו לעזור, כי הם צריכים לשמור על שחקנים. <laughs> אם טוורס היה שם עומד בחוץ, אז לא צריכים לשמור עליו, ואז אפשר לעזור. אז פתאום הצבע התפנה, וכדי שהצבע יתפנה ביורוליג, צריך להתחיל בלהרחיק את השלושה. אפשר לעשות עוד כל, כל מיני דברים, אבל הליגה צריכה לטפל גם בזה. אני חושב שיש לה גם עוד בעיות אחרות. מרמת הניהול וכל הסיפור של ג'ורדי ברטומיאו, וזה משפיע ועכשיו מה יהיה עם צסקה בעונה הבאה. אבל בגדול... אתה צריך אולי לספר גם על השניות האחרונות וההחלטה של... בוא נעשה את זה. החלטה כאילו שזה מאוד אגב אירופה מול זה. כאילו הקלישאה, הקלישאה, אני עוצר, הקלישאה. Is... כן ולא, נכון. חשבתי על טד לאסו, בוא נגיד, שזה כן, היה פבלו לאסו. לא... עוד <laughs> רפרנס <laughs> לאסו. כן. זה לא זה לא לגמרי סיטואציה, כי אני... כן, אני חושב שזה טעות גם ב-NBA, ואני דווקא מהחסידים אין שלא בע... לא לעשות פאול. לא, אבל פאר... לא, פאר... תספר רגע מה היה אולי. כן, אז מה ש... שהיה זה שזה התחיל מזה שהפוזיישן האחרון של הטורקים היה ב... עם... עם... עם היתרון שלהם וכדור שלהם עם 27 שניות לסוף. אמת. והיה להם פאולים לתת. אחד לתאר... ואז עוד אחד. כן, שניים. אז הם, נסו, הם עשו אחד, ו... ואז כבר זה התחיל להיות צפוף, עשו עוד אחד, ואז נשארו עם 17 שניות כשיש כאילו על שעון המשחק, ו-14 שניות על שעון הקליעות. עכשיו אתה שואל את עצמך, אוקיי, אם אתה לא עושה כלום, אז הם יכולים לכדרר, לכדרר, לכדר, לזרוק, ואז יישארו שלוש שניות. אם אתה לוקח את הרימון מהר. לא, אני אומר, יישארו של... שלוש שניות מהרגע שהוא זורק, ו... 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 מרגע שהוא זורק נשארות אותך שלוש שניות בתיאוריה. כן. אז אתה צריך גם להשתלט על ריבון וגם לעשות סל מכל המגרש. כן. ולכן פה זה טעות בקולג'ים, ב-NBA, כן. בקצל, בכל מקום. כן. זה לא אסכולת NBA מול אירופה. כן. פה אתה חייב לעשות פאול, כי ב-17 שניות, אתה גם אם אתה משחק דיפנס מצוין, אתה מוזר. בבעיה. ומה שקרה פה זה שמיציץ' התחיל לעשות כאילו הוא הולך מוקדם מדי, אבל אז הצער יצא החוצה, ואז עשה את החדירה לסל, קיפל אליו את ההגנה. אגב, סופר איכותי, כי זה שחרר את שיין לארקין לשלשה מהפינה, שלארקין היה אמור לקלוע אותה ובכלל היה סוגר עניין. נכון. החטיא, אבל היה בלאגן על הריבאונד, ובכלל לא הצליחו אפילו לייצר זריקה. אז אה, אין ספק, וגם לאסו אחרי זה אמר, אבל אני חושב שלאסו בכל מקרה פה טעה, ספציפית, אבל שוב, הוא מאמן ענק, ועתאמן מאמן ענק, ולאסו מאמן ענק כי הוא לקח קבוצה, שאני חשבתי כל העונה שחסר לה משהו לריאל, ובסוף היא הצליחה להגיע כל כך קרוב לתור, ו... הטעות באמת פה הייתה, פשוט תעשה פאול קודם, כדי שיהיה לך כדור, אפילו, אפילו בפאול אה, שאתה עושה, וגם אם הם קולים, יש לך את הכדור מבינוס שלוש. אז אתה בפוטנציאל, זה one position game, אז כאילו תעשה את הפאול עם עשר שניות לסוף, וצא לה, להתקפה. של אה, עם שחקנים כמו יואי, אה, נכון, יבוס, לא פגעו מהשלוש, 3 היו 18% מה כן. מהשלוש, שזה גם. קטסטרופה, כן? קטסטרוף. זה באמת נתון נוראי. זה לא אותו פורטר ג'וניור פה, טלפה, זהו. אז זה נראה, כשאנחנו בתוך עמוק בפליאוף NBA, וליד זה, זה פשוט נראה כל כך שונה. ו... אני מסכים. יש פה, זה שחקני NBA. בשתי הקבוצות האלה, חצי מהשחקנים הם שחקני NBA. האם הם שחקני NBA שיכולים להיות על הפרקט, בדיוק מה שדיברנו קודם, בפליאוף של קבוצה גדולה? אולי לא בשנה הראשונה שלהם. אולי חלק צריכים עוד זמן. אבל יש פה באמת חצי מהסגלים אחרי יוי רדפו ב-NBA שנים, רודי היה ב-NBA, יאבוסלה היה ב-NBA, באמת ריאל מדריד, גבריאל דק רק הגיע משם, אוקיי, לא הצליח, אז הם המון גבוליים בריאל מדריד, באנדולו, לארקין היה שחקן NBA, אנחנו זוכרים מצוין, מיסיץ' עם חוזה, ויתר על החוזה הזה, קריס סינגלטון נבחר בדראפט על ידי הוויזרדס, ואגב, גם הוא. כזה ווינר, של... סוג של פי ג'יי טאקר כזה של אירופה. נקבל, אותו, נקבל שמה... אותו למועדון. תמיד יהיה שם על איזה ריבאונד חשוב, אה, ונתן את הריבאונד החשוב הזה. פלייס היה, היו לו את, את הזמן שלו ב-NBA. אה, בובואה, שבקושי ראינו אותו משחק, אבל... הוא? אה, אבל... אה, גם הוא. זאת אומרת, זה כן קבוצות NBA, אבל הן משחקות במשחק אחר. ממש different ball game. בגלל כמה חוקים שהם, הם, הפערים הם לא גדולים כבר בחוקים, אבל אני חושב שצריך להתחיל לצמצם אותם. אולייט, אלפז, right, אתה רוצה להגיד בחצי דקה, כי כבר אחרי ששומעים את זה כבר נגמר משחק ארבע, אתה רוצה להגיד מה קורה במשחק ארבע בדרייבין הערב? מה אתה מצפה? לא, אני מצפה שכל ניצחון שהוא, זאת אומרת כל תוצאה שהיא לא ניצחון מכבי היא סנסציה. סנסציה. אפילו יותר גדולה ממשחק שלוש. כי במשחק שלוש, שוב, איכשהו התפתח המשחק. זה זה היה פסיכי, מה שקרה שם, וחגגתם על זה סביב... אפשר כבר להגיד תימור, או שחייבים להגיד בר תימור? להפך, הוא נראה לי לא אוהב תימור, נראה לי הוא רוצה בר. אבל זה, זה קצת מוזר, אנחנו מסקרים שהמשפחה אבל, בר, אמר, תימור. אמר, אמר, אמרנו שזה תמיד, יש, יש כן. כמה אנשים כזה, כן. כמו ים הדר. תגיד תודה שאנחנו לא עושים לך קטע על קנקון בר. כן. ים הדר, בר, תימור, זה כן. תמיד כאילו, אז, אז, כן. אז, אז באמת ההופעה של בר, תימור, וזה לא רק זה, זה באמת, עם, עם זר וחצי הם שיחקו כן. במשחק הזה. שמע, אה, זה לא שלא פירגנו לשחקנים האחרים כן. של כן. הפועל, פשוט אין לנו פודקאסט איתם. כן, ברור. מה אתה רוצה שנעשה? נביא את גיל בני, כאילו, פתאום נתחיל, אז טופס טיולים, הנה מיקרופון ג אפילו עם ג'ייקובן בראון, ולפי הדיבורים כשאנחנו פה בראשון בבוקר okay. מקליטים שהוא אמור לשחק, הם עדיין בלי ג'יימס יונג. זאת אומרת, okay. הם עדיין חסרים <laughs> אני גם לא יודע אחד. אם הוא ישחק, ג'ייקובן. <laughs> כן, אז הם חסרים זר אחד, עם כל הכבוד לכל מה שצפוי שם. אני חשבתי שמכבי עשתה טעות שהיא הלכה, התרחקה, מה שנקרא, מסקוטי ווילביקן. הוא ההבדל, הוא צריך לזרוק, כמו, גם אם לא הולך לו ולא הלך לו במשחק הקודם, okay. הוא צריך להגיע okay. ל-15 זריקות ומעלה. זה סטנדרטים קצת אחרים פה, אז, אז ב-NBA היינו אומרים 20 זיקות ומעלה, פה 15. אה, אז זהו, אז אני חושב שמכבי ת, תסגור עניין ותעלה לחצי הגמר. טלפז, המשך יום נעים. בוקר טוב. גם בהצלחה. לך ולכולם. יאללה ביי, תעשו טוב.